בעזרת השם נראה כמה נקודות ש קשורות לעניין של חג סוכות. ידוע מה שהגמרא במסכת סוכה דף נ"א נ"ב אומרת, מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיה. והגמרא מתארת איך שרק גדולי ישראל היו רוקדים והיו עושים תרגילים וריקודים שאין אין אף אחד בעולם שיכול לעשות את זה. רבן גמליאל היה עושה קידה. אז הסתכלנו במפרשים, מה זה קידה? זה לרדת ממצב של עמידה למצב של קיבה בתנועה אחת על האצבעות של הידיים ושל הרגליים. וביררנו, בינתיים עוד אין אף ספורטאי בעולם שיכול לעשות את הדבר הזה. כף רגל ישרה, לא? מה? כף רגל דבוקה, לא? ככה, ככה. כן, ככה. על האצבעות. על האצבעות של הידיים ושל הרגליים, אבל גם בתנועה אחת. לא בהדרגתיות. זה כאילו שהוא נופל על זה. וידוע שהגמרא אומרת שכל הלילה היו שירים וריקודים. השאלה היא, למה היה בעצם את השמחה הזאת? למה עשו את זה? אז הגמרא אומרת, בגלל מצוות ניסוח המים. בגלל מצוות ניסוח המים, זה היה הסיבה לשמחה הגדולה שהייתה כל הלילות של חול המועד. כל הלילות של חול המועד, הם היו עושים את השמחה הזאת. ושואלים, מה הסיבה שדווקא מצוות ניסוח המים, שהייתה מעוררת ו מגלה כזאת שמחה, עד שכל שגדולי ישראל, גדולי התנאים, היו עושים שם כאלה ריקודים וכאלה עניינים בשמחה הזאת. למעשה, אם נתבונן במצוות ניסוח המים, מה היו עושים? שואבים מים מהגיחון, היו מעלים את זה לבית המקדש, ולפנות בוקר בזמן הקרבת הקורבן, תמיד של שחר, היו מעלים את המים אל גג המזבח, ובגג המזבח היו שני נקבים, אחד בשביל ניסוח היין, אחד בשביל ניסוח המים. הנקבים האלה היו כמו צינורות בתוך גוף המזבח, מגיעים כנגדם, כנגד נקבים בקרקע. זה מה שנקרא השיטין. והנקבים האלה, המים או היין, אבל המים היו יורדים עד למטה, היו יורדים לתוך התאום ויורדים למטה למטה לתאום. הגמרא אומרת, ממתי יש את הנקבים האלה בקרקע? זה סלע, המזבח היה בנוי על סלע. אז ממתי יש את הנקבים האלה? מבריאת העולם. על זה נאמר, בראשית ברא שיט, ברא את השיטין מבריאת העולם. ולכן, בגלל שהיה רק בחול המועד של סוכות, אז היה הזמן היחידי שהיו מנסחים את המים, ולמצווה הזאת עשו את כל השמחה. זאת אומרת, השמחה הכי גדולה שעליה המשנה אומרת, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיה, זה היה למעשה על המצווה הזאת לנסח את המים על גג המזבח. באמת מתעוררת פה שאלה, מדוע? בסדר, יש מצווה שפעם בשנה, גם ארבעת המינים זה פעם בשנה, ולא עושים כזאת שמחה. ואנחנו יודעים, יש לנו הרבה מצוות שהן פעם בשנה, ואנחנו לא שומעים ולא רואים שהן גורמים את השמחה הזאת. מדוע דווקא השמחה, זה היה מעורר את השמחה. נתבונן קצת בעומק המצווה הזאת, היסוד שלה למעשה כבר כתוב בבראשית, ביום השני של בריאת העולם, ויום האלוקים יהי רקיע בתוך המים, והיה רקיע מבדיל בין מים למים. יש פה יסוד מאוד גדול, יש פה איזו הבדלה ברקיע של היום השני שנעשה הבדלה בין מים למים. המדרש והזוהר אומרים מים עליונים ומים תחתונים. המים מעל הרקיע נקראים מים עליונים, המים מתחת לרקיע נקראים מים תחתונים. והמדרש רבה אומר על הפסוק הזה, ומים תחתונים בוכים כלפי הקדוש ברוך הוא, למה נגזר עלינו להיות מים תחתונים? אנחנו גם רוצים להיות מים עליונים. כתוב במפרשים שבעצם מה זה הבחייה הזאת של המים? ולמה למים לפקוד? ומה אכפת למים איפה הם נמצאים? מעל הרקיע, מתחת לרקיע. אבל המים האלה
זה מרמז למעשה על נשמות, על כל הבריאה, על כללות הבריאה. המים העליונים זה השורש של המלאכים, המים התחתונים זה שורש של נשמות ישראל. הבחייה הזאת זה בחייה שלנו. אנחנו בוכים בעצם, אנחנו בוכים, נשמות ישראל בוכים, למה אנחנו במים תחתונים? אומר המדרש, מה הסיבה של הבכייה? המים התחתונים זה אנחנו, זה נשמות ישראל, אומרים לקדוש ברוך הוא, למה, מה הסיבה שהמלאכים הם קרובים אליך, אין להם יצרה, אין להם את כל הצמצומים של העולם הזה, אין להם את כל ההסתרת פנים והקשיים של העולם הזה, ואילו אנחנו צריכים לעבור את כל התיקונים האלה של העולם הזה, אם זה איסורים וצמצומים ותאוות וכל המלחמות, אז יש לנו טענה, יש לנו טענה בלב, יש לה, לנשמות ישראל יש טענה כלפי הקדוש ברוך הוא, למה אנחנו צריכים? ולא רק זה, גם אנחנו בעצם צריכים את המלאכים בשביל כל פעולה בעולם הזה. עד כמו שהמדרש אומר, אין לך כל עשב ועשב שאין מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. פירוש הדבר, כל שפע וכל דבר שיורד לעולם זה על ידי המלאכים. אז זה הטענה של נשמות ישראל. צד אחד, למה אנחנו צריכים לעבור את תלאות העולם הזה? מצד שני, למה אנחנו גם בבחינה צריכים לקבל מהם? וכי אנחנו נבראים פחותים? אם אתה בראת את כל העולם, אתה בראת את כל הבריאה, אז למה שאנחנו לא נקבל ממך? כמו שהמלאכים מקבלים ממך, קרובים אליך, לא עוברים את האיסורים של העולם הזה, ואנחנו עוברים את כל האיסורים האלה, ולא רק זה, ואנחנו עוד מקבלים מהמלאכים. כל שפע אנחנו צריכים לקבל מהמלאכים. זה הבחייה של המים התחתונים כלפי המים העליונים. אם אנחנו נתבונן בדבר, אם אנחנו מתבוננים בדבר הזה, אז אנחנו יודעים, יש תשובה לדבר. יש תשובה. למה אנחנו ירדנו לעולם הזה? למה הקדוש ברוך הוא גזר עלינו, שזה מה שרבנו אומר במעשה הראשון ומעשה מעבידת בת מלך. פעם אחת התבעד איתה באיזה יום ביחד ונזרק מפיף הדיבור, שאל אותו ויקח אותך. התרגז עליה ונזרק מפיף הדיבור, שאל אותו ויקח אותך. ואז הלא טוב לקח. זה השכינה, זה נשמות ישראל. אז באמת, זה אנחנו יודעים למה אנחנו עוברים את כל זה. מה הסיבה שאנחנו צריכים לעבור את כל מציאות העולם הזה? יש לנו תשובה. כבר חז"ל נתנו לנו את התשובה. החז"ל הגילו לנו, עד רבה, הכל תלוי בנו. ושכדי שלא יהיה נעמה דחיסופה, יש מושג כזה שנקרא השכר. והיום אנחנו לא יודעים מה זה, אבל ודאי שאנחנו מסכימים עם המהלך הזה. כשאנחנו נרגיש, נקבל, בעצם נגיע לשלב התיקון, כולנו נסכים עם המהלך הזה. אז אנחנו יודעים שזה הכל לטובה, אנחנו יודעים שזה לטובתנו הנצחית, כל הירידה הזאת. אז לכאורה, על פי זה, שאם אנחנו יודעים, אז למה בעצם אנחנו בכל אופן, למה המים התחתונים בוכים? לכאורה, יש לנו תשובה לבחייה הזאת. והמפרשים מסבירים שהמים התחתונים בוכים זה כל יהודי, זה כל נשמות ישראל בוכים. אז לכאורה, למה אנחנו בוכים אם אנחנו יודעים שבאמת הכל לטובתנו ובשביל השכר הנצחי וכל הבריאה תלויה בנו, אז על מה יש לנו לפקוט, לכאורה? אבל באמת התשובה היא מאוד מאוד עמוקה, התשובה. אנחנו, האדם בנוי ממוח ולב. יש הרבה דברים שאנחנו יודעים, בשכל אנחנו יודעים הרבה דברים, באמת הכל לטובה, כל הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא זה בשבילנו, ואנחנו תכלית הכל, אבל זה אנחנו יודעים בשכל. בלב עדיין אנחנו מרגישים את הכאב של העולם הזה. הבחייה של המים התחתונים זה מציאות הצער בלב האדם. שהאדם, למרות שכל אחד מאיתנו מן הסתם יכול למסור שיחה שלמה או לכתוב מאמר שלם, איך הכל לטובה, שבעצם כל התכלית, אבל 5 דקות אחרי שנגמור את השיחה או את המאמר, פתאום שוב פעם נרגיש את ההתמרמרות. תוך כדי. אז בלב יש את ההתמרמרות. כל העבודה שלנו למעשה, כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לתקן את ההתמרמרות הזאת. וזה כמו שהיה, אנחנו רואים, שגדול החכמים של התורה שבעל פה, רבי עקיבא, זה כתוב ברבי עקיבא וחבריו, זכו להשיג מה שמשה רבנו לא השיג. ככה זה מדרש רבה, פרשת חוקת,
כתוב, כל יקר אתה אינו, זה רבי עקיבא וחבריו, ושהשיגו מה שמשה לא השיג. כי משה עליו נאמר, קשר תפילין הראה לעניו, משה השיג את התפילין מאחורנית, ורבי עקיבא וחבריו השיגו את התפילין מקדימה. לא, זה השגות יותר גדולות ממשה רבנו. המדרש הזה הוא מדרש קשה מאוד, המדרש הזה, שלפי המדרש הזה, רבי עקיבא וחבריו השיגו יותר ממשה רבנו. זה הפשט של המדרש. זה כתוב מפורט במדרש רבה, פרשת חוקת. כתוב, במפרשים כתוב, הרד"ל, רבי דוד לוריא כותב, שמי זה חבריו של רבי עקיבא? רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר, על רבי אליעזר ורבי עקיבא נאמר שהשיגו מה שמשה רבנו לא השיג. אבל לפני כמה חודשים אמרנו שבאמת זה קושייה עצומה הדבר הזה. זה קושייה עצומה שרבי עקיבא השיג יותר ממשה רבנו. אבל באמת בשאר הגלגולים, אז בשני מקומות, בשאר הגלגולים, רבנו הרי הקדוש מביא את המדרש הזה, מביא את מדרש רבה, ואומר באמת לפי השורש, לפי השורש, רבי עקיבא היה יותר גדול ממשה רבנו. אבל הוא מסיים את זה בלשון הזאת, ככה מסיים רבנו ארי, ומשה רבנו בכוח המעשיו העצומים השיג את כל ההשגות של רבי עקיבא. אז באמת המדרש אומר שרבי עקיבא השיג יותר ממשה רבנו, מדבר על השורש של רבי עקיבא. אבל, אדרבה, מעלתו הגדולה של משה רבנו, שלמרות שהוא לא היה מהשורש הזה, עם כל זה הוא השיג את כל ההשגות של רבי עקיבא. ככה זה הלשון בכוח מעשיו העצומים. אז רבי עקיבא, שגם כתוב בתוספות במסכת פסחים, שבגמרא יש גרסה, שאלו את רבי עקיבא ולא יודע לענות, התוספות אומרים מיד חייבים לגרוס חכם אחר, זה ודאי לא רבי עקיבא. אין, ככה התוספות אומרים, לא יכול להיות שרבי עקיבא הייתה שאלה שהוא לא יודע לענות, אז היה מרוב חוכמתו. אז, ואנחנו רואים שגדול החכמים של התורה שבעל פה, שזה פלפול וזה שכל וזה אין סוף עמקויות, ועם כל זה, מה הייתה עבודתו כל ימי חייו? כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. כל החיים שלו היה עובד על הנקודה הזאת, היה עובד על הנקודה הזאת. לכאורה, רבי עקיבא לא היה לו אין סוף תורות שהכל לטובה, רק רבי עקיבא מעלתו הגדולה הייתה שהוא עבד על זה שלא יהיה לו שום תרעומת, לתקן את הבכי של המים התחתונים, שלא יהיה לו שום תרעומת בלב, שום תרעומת בלב לא תהיה לו כנגד איזושהי הנהגה. והזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שהרב דסר כותב במכתב מאליהו, אומר, הרב דסר אומר במכתב מאליהו, אומר, כל כעס שאדם כועס, או כל עצבות שאדם עצוב, בשורש הפנימי זה בעצם מחלוקת שהוא לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא בהנהגה שלו. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני הייתי משנה את ההנהגה. לא לגמרי, לא בכל דבר ודבר, אבל כמה וכמה דברים הייתי משנה את ההנהגה. העבודה של רבי עקיבא הייתה, שלא יהיה לו שום נקודה של כעס, שום נקודה של עצבות משום מציאות בבריאה. זה עומק הדבר, כל מה דוד אומנה לטב עביד. זה לא היה איזה רעיון שכלי. רעיון שכלי זה בחצי שעה, אפשר לסגור את כל הרעיון, את כל השכל. אחר כך צריך פה 120 שנה בעולם הזה לעבוד על הנקודה הזאת. אז זה הבכי של המים התחתונים כמי קודש הבריחו. כמו שהמדרש אומר, שהמים התחתונים בוכים. למה אנחנו לא קרובים אליך? למה אנחנו ירדנו מתחת לרקיע? והרקיע זה כל הצמצום. זה כל הצמצום של העולם הזה, זה העניין של הרקיע, זה הסתרת פנים. באמת, לעתיד לבוא, כשיתברר, שיתגלה בגילוי של הגאולה. מה יהיה בגילוי הגאולה? אבל הגילוי הראשון של הגאולה זה לא יהיה השגה שכלית חדשה, זה יהיה גילוי בלב שהכל לטובה. הלב יתמלא בכזאת שמחה שזה בבחינת, זה נקרא בבחינת נחמו נחמו עמי. ושואלים את השאלה, למה הנביא אומר פעמיים נחמו? למה לא הספיק להגיד נחמו עמי? למה צריך הלשון הכפולה נחמו נחמו עמי? אז מסבירים את הפעמיים, את הכפל הלשון, שזה בחינת הגאולה. בנחמו אחד, אדם, לא עלינו, היה איזה יהודי. היה סבל מאיזה בעיה רפואית, היה חצי שנה בבית חולים. בזמן הזה יש לו צער שהוא נמצא בבית חולים. כשהוא משתחרר מבית חולים, כשהוא יצא, ברוך השם, בריא מהבית חולים, יש לו שמחה גדולה, יש לו נחמה.
הוא היה בבית חולים, הוא יצא מבית חולים. זה נחמה אחת. היציאה מהגלות זה נחמה אחת. אבל יהודי כזה שיצא מבית חולים, כשהוא נזכר על הזמן שהוא היה בבית חולים, כשהוא נזכר בתקופה הזאת, מה הוא מרגיש? צער על התקופה הזאת. הנחמו השני זה השמחה העצומה שמתגלה בלב של האדם, שהאדם מבין מה הרווחתי ואיזה, לאן הגעתי בזכות החצי שנה הזאת. פירוש הדבר שזה מגלה איך גם תקופת הגלות והצער, כמה טוב היה גנוז בתוכה. זה הנחמו השני, זה נקרא נחמו נחמו, הבחינה הזאת. בתחילת הגאולה, השמחה הגדולה תהיה שיתגלה לנו מה פעלה הגלות. כשאנחנו נדע מה פעלה הגלות שלנו, מה הצמצום והצער שאנחנו עברנו, אז השמחה תהיה לא כפולה ומכופלת, אלא פי אין סוף. כי אז יתברר לנו שבעצם כל הנצח נצחים נבנה על הגלות. והתקופה הזאת, אז אנחנו נראה, כמו שאמר לי לפני שנים, אמר לי, ידיד, צדיק מאוד גדול, אמר לי שיהיה לנו פליאה, לעתיד לבוא יהיה לנו פליאה. על כל כך מעט אנחנו מקבלים כל כך הרבה, על המעט צער שעברנו בעולם הזה, אנחנו מקבלים כזה דבר, נצח נצחים של אין סוף, אין סוף עליות ואין סוף בחינות, שאנחנו לא יכולים אפילו להבין על מה הכוונה. שדווקא הצער של העולם הזה פעל את הפעולה הזאת. אבל כמו שאמרנו, זה המציאות של העתיד לבוא. עכשיו אנחנו מתחת לרקיע, עכשיו אנחנו בצמצום, וקשה לנו להשיב אל הלב. סוכות, כל העניין של סוכות זה, כתוב בזוהר הקדוש ובהרחבה גדולה, ברבנו אריה הקדוש אומר, זה התגלות החסדים. אז זה נקרא, החסדים שבדעת מתגלים בסוכות. מצוות סוכה, ארבעת המינים. הניסוח המים זה לגלות את החסדים שבדעת. החסדים שבדעת זה האהבה והחיבור שתהיה ותתגלה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא אנחנו, שזה יתגלה. העניין של ניסוח המים, מה בעצם הפעולה של ניסוח המים? כמו שאמרנו קודם, שואבים מים, מאיפה שואבים את המים? מהמעיין. המים מעיין, מאיפה הם באים? זה מים שבאים מהתאומות. זה כנגד הנשמות שנמצאים בתאומות. עכשיו, ששואבים אותם, מעלים אותם. קודם כל מעלים אותם מהמעיין. קודם כל מעלים אותם לעולם הזה. מעלים אותם לאיזה מצב של שפיות. אבל באמת המים האלה עולים על גג המזבח, ששם כל התיקונים של העולם. ומה עושים איתם, עם המים האלה? עכשיו אנחנו שופכים אותם שיורדים בחזרה לתאומות. המים התחתונים הופכים להיות מים עליונים. המים האלה שיורדים מגג המזבח אל התאומות, הם מבחינת הגילוי של השפע, האור האלוקי שיורד מהאינסוף, כל העולמות, יורד לחיות למטה. מה מתברר בעצם במצוות ניסוח המים? שכל האור שיורד מלמעלה למטה, בכוח מה הוא יורד מלמעלה למטה? בכוח המים התחתונים. המים שבאו מהתאומות, שנשאבו על ידי המעיין, מגלה בעצם, הם מניעים את כל הבריאה. דווקא הנשמות מתחת לרקיע, שזה אנחנו, זה נשמות ישראל, בעולם הזה, בצמצומים שבה אנחנו עוברים, עם כל ההתמודדות, עם כל הקשיים שאנחנו עוברים, הם מגלים בעצם, במצוות ניסוח המים מתגלה, שהמים התחתונים בעצם מניעים את כל הבריאה והופכים להיות מים עליונים. פירוש הדבר שמתגלה במצוות ניסוח המים, מעין מה שיהיה לעתיד לבוא. שלעתיד לבוא, אז אנחנו נגלה שכל תנועה שלנו בעולם הזה, לטובה, יהודי עשה איזושהי תנועה לטובה, אז למעשה הניע את כל הבריאה, מה שאי אפשר בכלל להשיג עכשיו. הבחינה הזאת הייתה מתגלה במצוות ניסוח המים. לכן אומרים, אומרת המשנה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיה, מדוע? מכיוון שהיה מתגלה כזה אור גדול, כזה אור גדול, איך תנועה שלנו בעולם הזה בעצם מניעה את כל העולמות. וכל הצער של המים התחתונים מיד מתהפך להיות השמחה הכי גדולה. השמחה הכי גדולה. ההלכה למעשה, ללמוד מפה, ראיתי שהשבוע ראיתי בשם תלמידי חכמים מאוד גדולים, שכתוב, הוציאו איזה ספר חדש עכשיו בחסידות וקבלה על העניין של סוכות. אז הוא אומר, הוא כותב שם בלשון הזאת, הוא אומר, שם תלמיד חכם בעולם הבא זה לפי ההתחזקות שלו ברצונות בעולם הזה.
הפירוש הדבר שזה המים, המים נוקבין, זה מים נוקבין, הם מניעים את כל הבריאה. זה המים התחתונים שנמצאים פה בעולם הזה בצער, אבל בעצם כל תנועת הבריאה, כל השפע של הבריאה באים מפה. אבל צריך לדעת שאנחנו אומרים שפע הבריאה, זה מה שיתגלה לעתיד לבוא. זה לא רק לזמן שהנשמה נמצאת בעולם הזה, אלא זה לנצח נצחים. זאת אומרת, כל מצווה, כל פעולה שאדם עושה בעולם הזה, היא פעולה נצחית, שהולכת איתנו למעשה לעוד מיליארד שנה, לעוד 10 מיליארד שנה, והיא תעלה מים נוקבין, והיא תוריד שפע חדש לאין סוף זמן. מה שאי אפשר בכלל להבין את הדבר הזה, מה הפעולה של יהודי עושה בעולם הזה. אבל, בפשטות, שאנחנו אומרים, מה פועל בזה? כשאנחנו שואלים את השאלה, מה פועל את כל הפעולה הזאת, אז בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא מים נוקבין. המים נוקבין. זה התורה שאנחנו לומדים, המצוות שאנחנו עושים בעולם הזה, הם פועלים את כל הפעולה הזאת. אבל כתוב בספרים הקדושים, שלכל מצווה ולכל תורה שאנחנו לומדים יש נשמה. זאת אומרת, המצווה עצמה, גם הלימוד עצמו, זה הגוף. זה הכלי והדרך שבה אנחנו עושים. אבל זה בחינת החיצוניות. אבל מה זה הבחינה של הפנימיות? מה זה הנשמה בעצם של המצווה של הלימוד התורה? כמה שאדם יותר מתגעגע וכוסף לאור של הקדוש ברוך הוא, לקרבה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא הנשמה של המים נוקבין. זה המעורר, מה שמעורר את כל העולמות, את כל הבחינות, זה הכיסופים והרצונות. לכן, הרבה פעמים אנחנו רואים שבפרט בדור שלנו, זה באמת היה כל הדורות, אבל בדור שלנו זה במידה מוגברת, הרבה מניעות, הרבה קשיים, וגם שאדם עושה ומוסר את הנפש ועדיין נשאר בקשיים מאוד מאוד גדולים. ואז אנחנו כואבים את הכאב הזה. למה אחרי כל המסירות נפש, אחרי כל המאמץ, כל ההשתדלות שלנו, עדיין אנחנו נשארים בכזה הסתרה? אז במובן שאדרבה, המניעות האלה, הקשיים, הם גורמים להתעוררות הרצון יותר ויותר. יותר ויותר זה גורם להתעוררות הרצון. ואז זה עושה למעלה, פעולות וייחודים למעלה, הרבה יותר גדולים, כפי בגלל המניעות ובגלל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם. בשבת הזכרנו איזה חידוש מאוד יפה בשם הרב מורגנשטרן, שהוא מביא את זה בספר ים החוכמה, עכשיו על חודש תשרי. אז הוא אומר, הוא כותב שם על התורה, בקי ברצו, בקי בשוב. הוא אומר, הרצו זה העבודה של האדם בזמן שיש לו גדלות מוחין, יש לו התעוררות. ידוע, והשוב זה העבודה שלנו בזמן הצמצום וההסתרה. אז הוא אומר, כדרכו בקודש, אז אומר הרב מורגנשטרן, שבשעה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בגדלות המוחין, הוא פועל תיקונים עד הדקנה של עולם האצילות, זה נקרא הדקנה, הזקן, ה-13 י"ג מידות של רחמים, של ארי חנפין. אומר, העבודה בזמן הגדלות יכולה להגיע עד לשם, למקום עצום. זה היו י"ג מידות של רחמים שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו. אבל אומר הרב מורגנשטיין, ששם הוא כותב בפירוש שלו על תורה ו', אומר, אבל בזמן השוב, בזמן שאדם בצמצום ויש לו צער וכיסופים, אומר הוא מגיע עד הגולגלתא דאריך, שזה הרבה הרבה יותר גבוה מהדקנה של אריך. אז הוא אומר שם, אדם לא יכול לפעול את הפעולה הזאת בזמן הגדלות. רק בזמן הקטנות הוא יכול לפעול את הפעולה הזאת. אז הוא מסביר למה, מכיוון שהנשמה מצטערת. היא מצטערת על ההסתרה שבה היא נמצאת. אז בגלל הצער מתגבר הרצון והכיסופים, ואז זה עולה למקום יותר גבוה מזמני הגדלות. התיקון הרבה הרבה יותר גדול בדבר הזה. זה היה מתגלה, כל האור הזה היה מתגלה בבית השואבה, בשמחת בית השואבה. שאז היה בעצם, כי כל מצווה כידוע יש לה השתלשלות ושפע רוחני בכל העולמות. המצווה של ניסוח המים, האור הרוחני שלה, הייתה מגלה בעצם שהמים התחתונים הם בכלל לא מים תחתונים, הם מים עליונים. בעצם כל פעולת הבריאה זה מהרצון, מהתעוררות הלב. לכן,
היה מתגלה כזאת שמחה, שזה השמחה של תיקון כל העולם. השמחה של, כי כל התיקון של העולם, זה כמו שאמרנו, זה תיקון כל העולם, זה המלחמה בין המוח לבין הלב. שהמוח יודע שהכל לטובה, והלב מסרב להודות לזה, מסרב להכיר בדבר הזה. מכיוון שהיה מתגלה בלילות חול המועד, היה מתגלה הבחינה הזאת, לכן היו עושים כזאת שמחה שלא היו יכולים לישון, ורק גדולי ישראל, שהיה להם, תמיד הצדיקים יש להם שלמות, בבירור הנקודה הזאת, רק הם היו יכולים לרקוד בבית המקדש. שאר ישראל היו באים לראות את הריקודים שלהם, של גדולי ישראל. כי הריקודים שלהם זה היה בבחינת הריקודים וההשגה של הבטלר בלי הרגליים. הבטלר בלי הרגליים, יש לו את הריקודים. זאת אומרת, זה מהרב, הוא גם בפירוש של מגילת איכה, הוא קצת כתב את זה הרב, של הבטלר בלי הרגליים, יש את הריקודים הכי הכי, הכי גדולים בבריאה. למה? כיוון שהבטלר בלי הרגליים זה משיח בן דוד. משיח בן דוד אף פעם לא דרך על הקרקע, אף פעם לא הלך על האדמה. לכאורה, זה לא מובן. איך, מה, הצדיק לא הולך על האדמה? מה, הולך באוויר? מה זאת אומרת, הוא לא דרך על ה... מה הכוונה, הוא לא דרך על האדמה? אבל העקביים, בעקביים, והוא ישופך עקב. אתה תשופן הראש והוא ישופך עקב. זה הכוונה שזה נגיעת הנחש בנפש האדם, זה נקרא בסוד העקביים. ומה זה הנגיעה של הנחש בנפש האדם שזה בסוד העקביים? זה הרצון של האדם לעולם הזה. כל התאווה, כל התאוות, כל המידות הרעות, כל הרצון והמשיכה של האדם לעולם הזה, זה נגיעת הנחש בעקביים. זה משם זה מתחיל. וכל נשמה יהודית יש לה נגיעה שם. לכן כולם צריכים לעבור את המיטה, חוץ מהיחידים שתקנו את זה, אבל כל נשמה יהודית צריכה לעבור את זה. הבחינה של משיח בן דוד, שהוא נקרא הקפצן בלי הרגליים, זה שהוא אף פעם לא הלך על האדמה, האדמה זה סוד הדמיונות. לכן האדמה זה לשון אדמה. בלשון מדמה, שזה הדמיונות של העולם הזה, ומשיח בן דוד, הרב אמר שזה הבטלר בלי הרגליים, הוא אף פעם לא הלך על האדמה, הכיוון שלו לעולם לא נגעו באדמה. מה הכוונה, הכיוון שלו לא נגעו באדמה? הכוונה, אין לו שום התחברות, שום התקשרות עם דמיונות העולם הזה. שום נקודה של התחברות והתקשרות עם העולם הזה. וזה שברגע שאין התחברות והתקשרות, ממילא יש את השמחה הכי גדולה. כי הצדיק, הצדיק שאין לו אחיזה בדמיונות העולם הזה, הוא רואה שהוא רואה, הוא חי כל רגע איך המים התחתונים הם מים עליונים, הם בכלל לא תחתונים. נהפוך הוא, זה עולם הפוך ראיתי, שבאמת המים העליונים זה המלאכים, וזה כל הבחינות העליונות, הן בעצם מקבלות מהבחינות התחתונות. זאת אומרת, יש חיצוניות, אנחנו למטה והם למעלה, ויש פנימיות, אנחנו למעלה והם למטה. אבל עכשיו אנחנו, כמו שאמרנו, בלב אנחנו לא רואים את זה, אנחנו מרגישים את ההסתרה של העולם הזה. אז הבטלר בלי הרגליים, למה הוא רוקד כאלה ריקודים שזה בחינת שמחת בית השואבה? מכיוון שאין לו שום אחיזה, אין לו שום אחיזה עם דמיונות העולם הזה. הקיבעים שלו לא נוגעות באדמה. כוונה גם הנקודה הנמוכה ביותר בנפש, אין לה שום התקשרות עם שום דמיון של העולם הזה. לכן, בגלל שאין לו את נקודת ההתקשרות עם שום דמיון של העולם הזה, לכן הוא כל הזמן בשמחה עצומה, כי הוא כבר רואה את התכלית. אין לו שום נפילה רגשית בלב למציאות של העולם הזה. ובאמת, כולנו תלויים בזה שמספיק שיש אחד בעם ישראל כזה, ואנחנו כולנו תלויים בו. הוא מעלה את כולנו, הוא מעלה את כולנו. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת כי תצא, על הפסוק, כי יפתח איש בור, או כי יכרע איש בור, ולא חיסאו, ונפל שם שור וחמור, כסף ישיב לבעליו והמת יהיה לו. אז זה, הפסוק הוא בפרשת משפטים, אבל הזוהר מדבר על הפסוק הזה בפרשת כי תצא. ושם הזוהר אומר, מי זה האיש שקרא בור? אז אומר, אין איש אלא משה שנאמר והאיש משה. אז האיש שקרא את הבור זה משה רבנו. ואז שם הזוהר שואל, מתי הוא קרא בור? הוא אומר, את כל הבורות הוא קרא, את כל הנפילות של כל נשמות ישראל עד הגאולה, משה רבנו אחראי לזה. מתי זה קרה? שהוא שבר את הלוחות. כשהוא שבר את הלוחות, אז הזוהר אומר שם, הוא קרא את הבורות עד הבור האחרון, שנקרא, של העקביים, שנקרא נוקבה דתאום הרבה, זה הבור הכי עמוק, ומשה רבנו אחראי לזה. כמובן שאנחנו יודעים שמשה רבנו עשה את כל זה בשביל תיקון נשמות ישראל. אחרי חטא העגל הוא ראה... אבא אמר לו, טוב עשית, נכון?
ישר כוחך ששברת את הלוחות. באמת זה, בוודאי שזה טובה. בוודאי שמשה רבנו עשה את זה לטובה. אבל הטובה הזאת גרמה, הדרך הכי טובה לתיקון נשמת ישראל היה על ידי השבירה ועל ידי הבורות האלה. אבל הזוהר אומר, אז מה הרווחנו? בסדר, משה רבנו עשה את הפעולה ודאי לטובתנו, אבל הוא אחראי על הבור. מה, אומר הזוהר הקדוש, בגלל שהוא שבר את הלוחות ועשה את הבורות האלה, הוא צריך גם להוציא אותנו מהבורות. אז הרווחנו רווח גדול. זה שהוא ערב לנו עכשיו, הוא חייב לה את זה. אז שם אומר הזוהר הקדוש, והאיש משה, כי איך האיש בור, כסף ישיב לבעליו, אומר, משה רבן, משה רבן עומד על שפת הבור, וחייב להוציא את כל הנשמות. ויפול שם שור וחמור. מי זה השור וחמור שנופלים שם? שור, בחור שורו אדר לו, משיח בן יוסף. חמור, הוא אני רוכב על חמור, זה משיח בן דוד. אומר שם הזוהר, גם משיח בן יוסף, גם משיח בן דוד, יהיו חייבים ליפול לתוך הבור האחרון. הבור, מה זה הבור האחרון? שם הזוהר אומר, לשונות מאוד חריפים, זה דבר נורא מאוד. זה נוקבה דתאום הרבה, זה עומק, עומק ההסתרה של, של העולם הזה. ומשה עומד על שפת הבור, וכסף ישיב לבעליו. מה זה כסף ישיב לבעליו? כיסופים ורצונות לכל הנשמות שנפלו לתוך הבור, ובפרט למשיחים. שם שואל הזוהר, אבל בסדר, למה המשיחים צריכים ליפול לבור? למה הם צריכים לרדת לתוך הבור הזה? לרדת לבור, לתוך הבור זה לא הכוונה לעשות עבירות, אבל זה לרדת להסתרה ולצמצום של הדור האחרון. לצמצום ולהסתרה של הדור האחרון, הם חייבים לרדת. אומר הזוהר הקדוש דבר נפלא. הם יש להם את הכוח לעלות, והם יהיו כנפיים. יהיו כנפיים, וכל נשמות ישראל יתפסו את הכנפיים האלה, ובכוח התפיסה בכנפיים, הם ירדו לבור, משה רבנו ייתן להם את הכוח מחוץ לבור, ואז הם יעשו תנועה בכנפיים ויעלו את כל נשמות ישראל מתוך הבור, מתוך הנוקבה דתאום הרבה. באמת, הלכה למעשה של זה, זה הרי אני מקשר את עצמי. זה פשוט רק, זה קצת פירוש על מה זה, למה אנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים. אז הבחינה הזאת, והם יעלו אותנו, הצדיקים האמיתיים, שזה רבנו וזה הרב, וזה עוד בחינות של צדיקים כמו רבנו והרב, אבל בוודאי שרבנו והרב זה העיקר של הבחינה הזאת, הם הכנפיים שאנחנו נתפסים בהם. לכן אנחנו רואים, ובאמת זה חידוש גדול ונורא מאוד, מה שהרב מקבל על עצמו, זה הכל הוא מקבל רק בשבילנו, רק בשביל להעלות אותנו. זה, הוא לא צריך את כל זה, הוא לא צריך לשבת בצלמון. פשוט זה מסירות נפש של הצדיק בשביל כל הנשמות, כי ככל שהוא יותר עובר הסתרה, אז עוד נשמות נתפסות בו. והיום, זה לספר לכם, זה ממש רואים את זה בחוש, את הדבר הזה. זה לא דבר תורה, אלא זה ממש מציאות. סיפר לי, זה יהודי, באמת יש לי כמה סיפורים כאלה, אבל יש איזה יהודי שאני בקשר, הרבה שנים אני בקשר איתו, ולפני 5 שנים הוא עבר ניסיונות עצומים ונוראים בחיים שלו, ועבר משהו מאוד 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 חריף, וכתוצאה מזה עבר ירידה רוחנית מאוד גדולה. אבל הירידה הרוחנית באמת לא הייתה בדעת. בדעת הוא אמר, השם אמת, רבנו אמת, הצדיק, הכל אמת, הכל אמת, אבל עבר לה מה שעבר עליו. היה לפני 4 חודשים, לפני 4 חודשים הוא ספר לי, איזה יום אחד, זה, הוא אומר, קמתי ב-5 בבוקר, יצאתי מהבית, זה היה עד חושך, קצת אחרי עלות השחר, אומר, והוא גר בחולון, אומר לי, פיזרו ליד הבית שלי, ברחוב שלי בבית, אומר, מאות פשקבילים כנגד הרב. מאות פשקבילים. אחר כך דיברנו, איך הם הגיעו בכלל לחולון, הפשקבילים. באמת הם הגיעו בשבילו, פשקבילים. זה הכל היה רק בשבילו. הוא אומר, ראיתי פתאום פשקבילים, בחולון אני לא רגיל לראות פשקבילים. הוא מכיר את ירושלים, הוא יודע, פה רגיל, אבל בחולון אני לא רגיל לפשקבילים. הוא אומר, הרמתי אחד הפשקבילים, אני רואה שזה נגד הרב. הוא אומר, באותו רגע שראיתי, נגד הרב, הוא אומר, קיבלתי כמו שיגאון. הוא אומר, קודם כל הלכתי, אספתי את כל הפשקבילים, את כולם זרקתי לפח אשפה. הוא אומר, ואחר כך הלכתי לים, באמת הוא התכוון ללכת לשחות בים, לעשות ספורט. הלך לעשות התבודדות, בגלל, בזכות הפשקבילים, הוא עשה התבודדות, הוא אומר, התחלתי לצעוק ולפקוט לקדוש ברוך הוא, אומר, ככה הוא אומר לי, אומר, מאותו רגע ואילך, הוא אומר, אין לי יום, בלי התבודדויות ותפילות, ברוך השם, החיים שלו השתנו, זה ממש, אני סיפרתי לו, הוא יהודי מאוד חכם, אמרתי לו את כל הזוהר הקדוש, אמרתי לו, תראה מה זה הכנפיים, איך תופסים את הכנפיים, הקדוש ברוך הוא יש לו כל אחד דרך
איך לשלוח ליהודי לתפוס בכנפיים. הפשקווילים האלה גרמו לו כזאת תפיסה בכנפיים של הצדיק. היום, כמעט כל יום הוא מדבר איתי, הוא אומר לי, הרב נמצא איתי פה, הוא בכלל לא בכלא. הוא אומר, אולי אנחנו בכלא, הוא בכלל לא בכלא. אז הוא אומר, הוא נמצא איתי, וברוך השם, כל החיים שלו התהפכו בצורה מאוד מאוד, מאוד חריפה לטובה. אז זה הצדיק מעלה אותנו. העניין של שמחת בית השואבה, זה בחג סוכות מתגלה לנו האהבה שבדעת. זה תורה למד ג' שרבנו גם אומר על התורה הזאת שזה כל הכוונות של לולב. זה נקרא אהבה שבדעת. כל העניין של סוכות זה גלות את האהבה שבדעת. שם רבנו מסביר, רבנו אומר, כגון הוא נותן דוגמה, כדי לקרב לנו את מושג האהבה שבדעת, רבנו נותן דוגמה. אומר, אבא בטבעו אוהב את הבנים שלו. הוא אומר, בוודאי, אבל היה זמן שהאהבה שלהם הייתה במקום אחר לגמרי, במקום נסתר. מתי? לפני שהבן נולד. לפני שהבן נולד, איפה הנשמה שלו הייתה? אז הוא אומר, היא הייתה כלולה במוח של האבא, כידוע, שככה זה ההשתלשלות של ההולדה, זה ממשיך מהמוח. הוא אומר, והיה חיבור אחר לגמרי בין הנשמה של האבא לנשמה של הבן. וזה חיבור הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר נצחי בין האבא לבן. רבנו אומר את זה, למעשה הוא נותן מעין משל ודוגמה. אומר, גם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא יש אהבה שבדעת. זה אהבה, לפני שבאנו לעולם הזה, זה אהבה נצחית אחרת לגמרי. שם אין שום צער. שם זה עולם התענוג. זה נקרא הייחוד של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא. זה מקום אחר לגמרי. ברגע שהבן נולד, אז לפעמים גם כועסים על הבן. לפעמים מראים לו פנים כועסות, לפעמים גם מאנישים אותו, לפעמים גוערים בו, מוכיחים אותו. אבל באמת, זה במציאות העולם הזה. אבל כשהבן כלול במוח הדעת, במוח האדם, זה כבר מקום אחר, זה מקום אחר לגמרי. אז אומר רבנו, כך, כמו האבא והבן, כך זה הקדוש ברוך הוא ונשמות ישראל. יש אהבה שבדעת, שהאהבה שבדעת זה אהבה ממקום אחר לגמרי, במציאות אחרת לגמרי, שכל נשמה זה קיים. מרים, תפסיקו. יש פה שיעור. מור, תיכנסו לבית. המוח של השם. אנחנו בתוך המוח של השם. תפסיק את המוח הזאת. אנחנו יכולים לחשוב על 10-20 האנשים שאנחנו רואים, אבל אבא עושה את זה עם כל הבריאה. העניין, ודאי זה נכון מה שאתה אומר, הנקודה שהחידוש הגדול בזה, זה כתוב בכמה ספרים, זה קיים בתוכנו. זאת אומרת, אנחנו חווינו את המקום הזה, אבל ברגע שהאדם נולד לעולם, הוא שוכח מהמקום הזה. מה? זה אהבה שבדעת. כן, זה אהבה שבדעת. זה אנחנו שוכרים. לכן אנחנו בצער. כי באהבה שבדעת אין מציאות של צער או כאב בלב האדם, בנפש האדם. שם אין. שם זה העוז וחדווה במקומו. זה השמחה והאושר הכי גדול שיש בבריאה. ברגע שהאדם בא לעולם הוא שוכח מזה. העבודה שלנו זה מדי פעם בפעם להאיר מהמקום הזה כדי שיהיה לנו כוח לסבול את מרירות העולם הזה. בפרט, הרמת ואלי... מה? נכון. הרמת ואלי כותב, הרמת ואלי זה היה תלמיד חבר של הרמח"ל. הוא נפטר בתקל"ו. בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, הרב התחיל להזכיר אותו הרבה, את הרמת ואלי. הספרים שלו זה רוח הקודש ממש, רואים שם. אחד הדברים שהוא כותב, הרמת ואלי, אומר שהצער הכי גדול של הריחוק זה לנשמות של העקבת הדמשיכה. הוא אומר בלשון כזאת, הוא אומר, אי אפשר לתאר את גודל המרירות שהנשמות של העקבת הדמשיכה צריכים לסבול לפני הגאולה. הוא אומר שם הדבר מעניין, הוא אומר שמרוב המרירות, הנשמות כבר לא יהיה אכפת להם אפילו לרדת, ככה הוא אומר, להסתרה של הסיטרא אחרא, רק כדי שמשהו
יקל עליהם על הצער שיש בתוכם. ולא שהם רוצים את זה, הם רק מחפשים איזה דרך להקל על המרירות. הוא אומר, אז הם מוכנים לרדת לעומק הסטרחה, לא בגלל שהם רוצים את הסטרחה, רק כדי להקל על המרירות. הוא אומר, והקדוש ברוך הוא רואה את זה, ככה כותב הרמת ואלי, ואז הוא מגלה אור עליון שלא התגלה בבריאה לנחם את הנשמות במקום הזה, כדי לתת להם כוח לסבול את הגלות האחרונה. אז למעשה, כל העניין של סוכות, זה נקרא, רבנו ארי כותב, זה נקרא התגלות החסדים שבדעת. רבי נתן כותב, בתורה למד ג', רבי נתן כותב, זה האהבה שבדעת. זה האהבה הנצחית מתגלית לנו בסוכות. אומר רבי נתן, שמשם אנחנו שואבים את הכוח לסבול ולעבור את כל השנה בשלום. בפרט בהתעוררות, מההתעוררות של המרירות, מתעורר מרד. אדם מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה הדבר שהכי הכי צריך לתקן. כי שורש כל החטאים זה הכל מנקודת המרד. זה נקודת המרידה. שאדם לא מסכים. לכן כנגד זה שורש כל התיקונים זה נקודת ההכנעה והקבלה. זה לעומת זה. הזכרנו את זה לפני כמה זמן, שבמעשה מבן מלך ובן שפחה שנתחלפו, אז הבן מלך האמיתי גורש. ואז הוא גורש ממקומו, והוא אמר, הוא לא ידע באמת מי הוא. הבן מלך האמיתי באמת לא ידע מי הוא. זה באמת זה מרמז עלינו, על נשמות ישראל, שבהתחלה הם חייבים לעבור מציאות שהם נקראים בן שפחה, ואחרי זמן מתחיל להתגלות להם שאולי הוא באמת הבן מלך האמיתי. הבעל התשובה יש לו עדיין ספק. כל בעל תשובה יש לו עדיין ספק, הדור שלנו כולנו בעלי תשובה. אז יש לבעל תשובה יש ספק, באמת אם הוא בן מלך אמיתי או בן שפחה. לכאורה זה קושייה, איך אפשר להגיד כזה דבר שלבעל תשובה יש ספק? אדרבה, כל התשובה שהתגלה לנו שאנחנו בני מלכים אמיתיים. גם פה חוזר העניין של מוח ולב. במוח אנחנו מאמינים שאנחנו בני מלכים אמיתיים. בלב, בגלל שאנחנו עדיין יש לנו רצון לעולם הזה, זה הבן שפחה. אז לא ברור לנו בבחינת הלב, באמת אם אנחנו בן מלך או בן שפחה. מבחינת בירור הלב. אז הבן מלך האמיתי, בגלל שלא ברור לו, זה הבחינה של הבעל תשובה שעדיין לא מצא את המקום האמיתי שלו, שזה אמרנו, זה כל יהודי בדור שלנו, חוץ מהרב זה כל יהודי הוא בבירור הזה, אז הוא עובר גירוש. מה זה הגירוש? הגירוש זה הרחקה, זה הסתרת פנים, זה כל הגירושים שאנחנו עוברים בעולם הזה. אז שם הרבנו אומר, דבר עמוק מאוד, אומר, והיה קשה בעיניו, והיה מר בעיניו, למה גורשתי בחינם? אם אני בן מלך אמיתי, ודאי לא ראוי לגרש אותי, אדרבה, צריך לתת לי את הארמון. אם אני בן שפחה, מה רציתי? רציתי להיות, לא אכפת לי, אז תן לי להיות בבית כבן שפחה. מה שאני באמת, אני מוכן לקבל, אז למה גירשו אותי? ממה נפשך זה בחינם הגירוש הזה? מה זה ההתמרמרות הזאת? זה הצער של הבעל תשובה שאומר, רגע, הרי גילו לי את האמת, אני בן מלך. בן מלך, איפה צריך להיות בן מלך? בארמון המלוכה. מה זה ארמון המלוכה? ארמון המלוכה זה תורה, זה תפילה, זה קדושה, זה תארה, זה 18 שעות ללמוד ביום ועוד שעתיים להתבודד. כיסופי ברצונות. להיות בן מלך, צודק. אתה צודק? זה הבן מלך האמיתי. אז הוא רוצה את זה. אבל מגרשים אותנו הרבה פעמים מהמציאות הזאת. יש גירוש. אנחנו רואים, כל אחד חווה את הגירוש הזה במציאות שלו. אומר רבנו, והיה קשה בעיניו, של הבן מלך אמיתי, היה קשה בעיניו, ממה נפשך, למה גירשו אותי? למה גירשו אותי? אז רבנו אומר, לשון חריפה מאוד שמה, ואומר, הוא מחמת שהיה קשה בעיניו. הדבר הזה לקח את עצמו לשתייה, והלך לבית הזונות ואמר, והחליט בליבו, ככה ולא את חיי. פה רבנו אומר נקודה מאוד מאוד עמוקה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, כל ההפקרות, כל התאוות של העולם הזה, יהודי לא רוצה את זה ולא צריך את זה. זה לא שייך לנו כל זה, הבחינה הזאת. ורבנו מדבר פה על הפנימיות של הנפש, של הנשמה, למה בכלל יהודי מגיע למקום הזה. כי היה קשה בעיניו על למה גורשתי בחינם. ממה נפשך לא ראוי לגרש אותי?
אם אני בן מלך, אני צריך להיות בארמונות המלוכה. אם אני בן שפחה, תן לי להיות בארמונות, תן לי להיות בן שפחה. לא אכפת לי, מה התיקון שלי? לעבוד כל היום, לא ללמוד תורה. בסדר, תשים אותי בתיקון שלי. למה מטלטלים אותי? למה יום אחד אני רבי שמעון בר יוחאי, ויום שני, והוא רוח ומחפר אבון, מאיפה אני נמצא? מה זה הטלטלות האלה שמעבירים אותי את הטלטלות האלה? אז הבן אומר, בעצם נקודת המרד, נקודת המרד, זה משתלשל מהבכי של המים התחתונים, למה נגזר עלינו? ולכן רבי עקיבא, וגם הוא נקרא כך, על שם העקביים, זה העניין של, מה זה העקב, רבי עקיבא, יוד קי או יוד אי בסוף או יוד א', זה הספק, זה עד היום יש ספק כזה, גם בהלכה יש, בגיטין, בלכות גיטין, איך כותבים עקיבא, עם א' או עם אי. באמת ההלכה למעשה, ההלכה זה שניהם נכונים, אפשר לכתוב עם א', אפשר לכתוב עם א', עקיבא. כי זה כל העניין זה, רבי עקיבא, זה היה נשמה להעיר לנו שהכל לטובה. ואומר רבנו אריה הקדוש, כמה טובות כל יום ויום, כמה טובות נמשכים לנשמות ישראל בכל הגלויות, ובפרט בגלות האחרונה, בזכות עשרת הרוגי מלכות בכלל ובפרט בזכות רבי עקיבא. זה אי אפשר לתאר כמה תיקונים שנעשים בכל העולמות בזכות עשרת הרוגי מלכות. אחד הבחינות שאנחנו יכולים להבין בזה, יש בזה הרבה דברים מאוד מאוד עמוקים בדבר הזה, אבל אחד הדברים זה שרבי עקיבא עוזר לנו להגיד כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, עוזר לנו להגיע לזה. לכן הוא כל ימי חייו הוא עבד על הנקודה הזאת עד המסריקות של ברזל, כדי להאיר את זה עד סוף כל הדורות. אז זה הבחינה, זה השמחה של שמחת בית השואבה, ששמחת בית השואבה היא מגלה, היא מאירה. זה לא גילוי שכלי, זה גילוי בלב. בלב, אז זה השמחה של חג סוכות, זה לגלות בלב, זה מאיר לנו מהאהבה שבדעת, כמו שרבנו אומר. הוא אומר, וכל התורה, תורה למד ג', כל התורה שאמרתי זה כוונות הלולב. כוונות הלולב, אז זה הכל, זה הולך על מהלך אחד של לגלות את החסדים שבדעת, שזה האהבה שבדעת, מבחינה הזאת. בסוכה עצמה נקראת אמא מסככת על בנים, ויש בזה שאלה, בנקודה הזאת יש בזה שאלה שאנחנו רואים רבנו ארי אומר כך, רבנו ארי אומר שממוצאי יום כיפור מתחילים הערת החסדים, ויש הערת החסדים שמאירים מאימה, שזה החסדים של הסוכה, ויש הערת החסדים שמאירים מבחינת הזעם, מבחינת התפארת, שזה על ידי הלולב. אז אנחנו רואים שיש שני מיני חסדים, ואמרנו החסדים זה אהבה שבדעת. יש שני מיני חסדים, שני מיני אהבה שבדעת, אחד זה בחינת אימה, ואחד זה בחינת התפארת או הזה שמאיר למלכות, וזה הסוכה וזה ארבעת המינים. למה צריך להיות שני אופנים, שתי בחינות של גילוי ושל השפעת החסדים? באמת להבין את עומקם של הדברים, כמו שאומרים שהפנימיות של זה, זה מה שעובר עלינו, זה להבין בנפש שלנו את כל הכוונות והייחודים, זה נקרא ההבנה הפנימית של הדברים. והעניין של אימה ותפארת, שזה סוכה ולולב, זה שלפעמים האדם מקבל התפארת שמאיר למלכות, לשכינה, תמיד זה הכוונה, השכל של התורה שמאיר ללב שלנו. זה הכוונה התפארת מאיר למלכות. כל הייחודים זה שעל ידי הלימוד התורה, קיום המצוות, אז זה מאיר לתוך הלב שלנו. זה בחינת כל התיקון של העולם, שנלמד תורה, נקיים את המצוות, ועל ידי זה יאיר בנו אהבת השם. אבל אנחנו רואים שלפעמים יש מציאות, או שקשה מאוד לאדם, או שלא קשה לאדם, הוא אפילו לא יודע. איך תגיד עכשיו לבן אדם, הדור שלנו כולנו יודעים, אדם שלא שומע תורה ומצוות, הוא תינוק שנשבע, מה הוא יודע? תגיד לו, תלמד משנה, או תלמד ליקוטי מוהר"ן, ועל ידי זה יאיר בך אהבה שבדעת, החסדים, אתה עושה ייחודים, זה ונוק, התפארת תאיר למלכות, התורה תאיר ללב שלך. למי תגיד את זה? תלך לאיזה מקום, למקום קצת רחוק,
תגיד להם את הדיבורים האלה, זה לכל היותר, הם זה, הם יצאו לך מהחומרים שיש להם. אני אומר, אנחנו רואים שבשורש שלך אתה שייך פה למקום הזה. או שהם מבקשו מהחומרים שיש לך, כי את זה עוד אין להם. אז יכול להיות. ויגידו, מאיפה הבאת כאלה השגות? מה גרם לך להשגות האלה? אז ידוע שאי אפשר לדבר. יש, זה או שמציאות של אנשים שאי אפשר לדבר איתם, ולפעמים גם אנחנו בעצמנו נמצאים במציאות שהתורה לא מהירה לנו. לא, אין, יש הסתרה כזאת. ואז יש לקדוש ברוך הוא את ההנהגה שנקרא חסדים דעימה. מה זה חסדים דעימה? זה לא דרך התורה. זה אימה, זה נקרא עולם התשובה, זה בינה הילאה, זה מאיר ישירות ללב של האדם. זה הבחינה של הסוכה. הבחינה של הסוכה, שגם אם אין לאדם תורה, או מצד שהוא תינוק שנשבע, או מצד שעכשיו זה אנחנו, אבל בהסתרה, בצמצום, ואז לכאורה אנחנו היינו בסכנה. כי התורה לא מהירה לנו. עכשיו, התורה לא מהירה לנו, אז אנחנו בסכנה, זה ידוע. היצרה כל שנייה עורב לאדם בכל מיני בחינות. אז לכן יש עוד דרך של חסדים. זה נקרא חסדים של אימה. זה סוד הסוכה, שברגע שאדם לא יכול לקבל מהתורה, מכל מיני סיבות, לא יכול לקבל מהתורה, אימה הילאה. זה סוד השכינה הילאה, היא מהירה לאדם. אבל באיזה אופן היא מהירה לאדם? הרי אמרנו, עכשיו המוח לא מאיר ללב. כי אם המוח מאיר ללב, אז זה תפארת מאיר למלכות. לא צריך את אימה אלה. כי יש עכשיו סדר אחר, יש סדר שהתפארת, הזירנפין מאיר, זה הייחודים של מה שכתוב בכל הספרים הקדושים, זה ונוק, זה השכל, זה התורה, מאירה לנו ללב. אבל אם עכשיו אדם נמצא בהסתרה כזאת, זה לא מאיר לו, זה לא מאיר לו, אז כדי לשמור עלינו, יש לנו אימה אלה. שזה נקרא סוד השכינה אלה, מינה, עולם התשובה. ואז הקדוש ברוך הוא ממשיך חסדים לאדם לא דרך התורה, לא דרך התפארת. זה מעל התורה, זה מעל התפארת, אבל איך זה יכול להגיע אלינו? הרי זה מציאות שהמוח סתום, או מצד שהוא תינוק שנשבע, שאתה לא יכול לדבר איתו, כמו שאנחנו יודעים, או מצד שאנחנו עכשיו בקטנות כזאת שאין לנו שכל כרגע. מכירים את המצב הזה? מדי פעם, מדי פעם. אתה יודע, הרמח"ל כותב, הוא כותב באחד האגרות שלו למערי בסן, הוא היה רבו בפשט ותלמידו בקבלה. אז הרמח"ל כותב בלשון הזאת, הוא אומר, ומעיד עליי, מעיד עליי יודע תעלומות, שמאז שמעתי על דעתי לא עבר לי רבע שעה אחד בלי ייחוד. אז גם אנחנו יש לנו את הבחינה הזאת, כל רבע שעה ייחוד, רק זה באמת התגלה שכל הצמצומים זה באמת ייחודים, רק אנחנו עוד לא רואים את זה. אבל לכל פנים פה מתעוררת שאלה, פה מתעוררת שאלה גדולה, איך החסדים של הסוכה, של אימה, מאירים למלכות, לשכינה, זה לנו, אם אין לנו מוח. כי כל העניין שלהם זה להיר שאין מוח. אז כתוב, בעל התניא כותב דבר נפלא מאוד. בעל התניא הוא צמח צדיק, אני לא זוכר, אבל זה הכל בשם בעל התניא. אז הוא כותב דבר נפלא מאוד. הוא אומר, יש בחינה כזאת, שברגע שאדם לא יכול להשיג בשכלו שום דבר, יש בחינה מאוד עליונה, שזה מאיר ישר ללב של האדם. מהלב העליון אל הלב שלנו ישירות. זו התורה שרבנו אומר, שאדם הולך במדבר ואין לו ספר ללמוד, אז הוא מקבל מהלב העליון. פירוש הדבר שפתאום יש כזה מצב שאדם לא מבין, רק הוא מרגיש בלב כזה אהבה, כאלה כיסופים, כאלה רצונות לקדוש ברוך הוא, והאדם בעצמו לא יודע אפילו מאיפה קיבלתי את זה. מאיפה זה הגיע עכשיו ההתעוררות הזאת? זה כשהתפארת, זה עדיין ההתקשרות שלנו עם התורה, נסתמה, אנחנו לא יכולים להתקשר עם התורה, יש בחינה של אימה הילאה. עכשיו, אם נתבונן בזה, כמה העניין של אימה הילאה חשוב בכלל ובפרט בדור שלנו. כי כמה פעמים נסתם לנו המוח, ואנחנו לא יודעים איפה צד ימין ואיפה צד שמאל, על מרוב מה שעובר עלינו. ובאמת, באמת שואלים את השאלה, איך אנחנו נשארים, ברוך השם, כן? אבל איך אנחנו נשארים יהודים? איך אנחנו נשארים עם פאות וזקן? למה אנחנו לא נוסעים עכשיו לזה, להחריב את העולם?
עם ישראל, ברגע שהוא יוצא מהתורה, הוא מחריב את העולם. עזים שבאומות. זה גמרא מפורשת. פעם שמעתי, עם אחד הצדיקים, שמעתי שאם הקדוש ברוך הוא נותן לנו תורה, אז אנחנו, עדה שלא היינו מקבלים להיות נושאי כלים הכי פחותים שלנו, עם השיטות הפרימיטיביות שלהם. כל מעצלות, אם היה כפתור, כולם היו לך. מה? מהכפתור שמשמיד את העולם, כל אחד היה לוקח. מהעצמות, לא יכול להחריב את העולם, זה מאוד קשה. לא, אבל אנחנו דיברנו על בחינה אחרת, על העזות של נשמות ישראל, העזות נוראית על נשמות ישראל. מה שמעדן אותנו זה התורה. אם לא התורה, והשם ירחם על זה. הגויים כמה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שהייתה לנו תורה. אחרת, כל 70 שנה, לא זוכר, בלי אדמו"ר מפורסוב אמר לי פעם, נדמה לי, אני לא בטוח, הוא אמר לי, שעם ישראל, כל 70 שנה היו מחריבים את כל כדור הארץ ובונים אותו מחדש. בבחינת בורא עולמות ומחריביו. כל אחד רוצה להגיע לשמיים, אבל הוא לא רוצה למות. אז הנקודה הזאת, באמת מה שומר עלינו, שבכל המציאות, בכל הסתרת פנים, וברוך השם, אנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא. באמת זה נס. זה כל יום זה ניסים מופלאים. זה האימה הילאה ששומרת עלינו. אימה הילאה, היא שומרת עלינו, היא מאירה בתוכנו את החסדים שבדעת. ואדם רוצה לברוח. אדם רוצה, יש מצבים. אדם רוצה לבעוט, אדם רוצה למרוד, אדם רוצה לברוח, ובכל זאת משהו עוצר אותו. זה החסדים של אימה הילאה. זה נקרא החסדים שבדעת. אז אומר רבנו הרי אומר, החסדים מאימה אלה נמשכים על ידי הסוכה. זה הסוכה, לכן הסוכה זה השמירה, זה השבע ענני כבוד שהיו במדבר, זה השמירה עלינו כל השנה נמשכת עלינו ממצוות סוכה. לכן הצדיקים היו מקפידים לא לצאת מהסוכה. למה? הם ידעו שאם בשבעה ימים, כמה שפחות יצאו מהסוכה, ככה כל השנה הם יזכו לא לצאת מהסוכה. תראו לא מתאי עליהם שמירה, שתשמור עליהם בכל מה שעובר, בפרט בדור שלנו. אז כמו שאמרנו קודם, אמרנו, הבן מלך והבן שפחה שנתחלפו, שהבן מלך האמיתי, הוא רע בעיניו ממה נפשך. למה זורקים אותי? למה מטלטלים אותי בטלטלות כאלה? ממה נפשך? רגע, אני נשמה אלוקית? אני בן מלך, אני שמה אלוקית, תן לי להיות כל היום בקדושה ובטהרה, למה אתה זורק אותי? אבל אם אני צריך להיות בחוץ, תשים אותי בחוץ. מה קשה? קשה זה כל הטלטלות האלה. זה כל הטלטלות האלה. ואז זה מה שאומר רבנו, והחליט בליבו ללכת לכל ההפקרות של העולם הזה. כל ההפקרות, התאווה, הידועה, השתייה, זה למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כל הירידות וכל הקושי שאנחנו עוברים, זה בירור נקודת המרד. נקודת המרד שבתוכנו, והתיקון של נקודת המרד, זה לא רצה הגיבור אלא הכנע. זה כל הזמן לראות איך אנחנו זוכים להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מה? כן. במעשה מבעל תפילה לא רצה הגיבור, זה הגבורות העליונות, אלא הכנע. זה בהתחלה. לא, זה יהוד א'. הלשון המדויקת, מה? וחרה לו הדבר מאוד לבן הנעל, לבן מלך אמיתי, על אשר נתגרש ממדינתו בחינם. כי הסתכל בעצמו, למה אבל מה מגיע לי זאת להתגרש? אם אני בן המלך, בוודאי אינו מגיע לי זאת. ואם אין אני בן המלך, גם כן אינו מגיע לי זאת להיות בורח בחינם, כי מה חטאי? והוא רע לו מאוד, ומחמת זה לקח את עצמו אל השתייה והלך לבית הזונות, ורצה לבלות בזה את ימיו, להשתכר וללכת בשרירות ליבו, מחמת שנתגרש בחינם. זה עמוק מאוד הנקודה הזאת. מנקודת המרד, כל הירידות של האדם מתחילות מנקודת המרד. וזה מה שרבנו בעצם אומר לנו פה. וממילא, מידה טובה מרובה. ונקודת ההכנעה מתקנת פי 500.
כי מידה טובה מרובה, מידה טובה מרובה פי 500. ובאמת, בהמשך, שרבנו אומר, שברגע שהוא אמר, פתאום יום אחד הוא התעורר, הוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה, אז לא יכול להיות פה איזה, מה, הוא לא יודע מה הוא עושה? המחשבה הזאת, מאיפה היא באה אליו? זה מסוד הסוכה, זה אימה הילאה ששומרת על הבנים. כי אימה הילאה, היא שומרת עלינו שלא נלך לאיבוד. בשום מצב, היא שומרת עלינו שלא נלך לאיבוד. ואז האדם לא מקבל דרך השכל, כי בזמנים האלה אין שכל. התורה לא יכולה להעיר לנו. ואז בתוך הלב של האדם, אדם מרגיש, הוא אומר, רגע, מה, הקדוש ברוך הוא לא טוב איתי? הוא לא יודע מה שהוא עושה? ואז מאיר הנקודה של רבי עקיבא, כל מן דוד רחמנא לטב עביד, מאירה הנקודה הזאת, ופה מתחילה התשובה של האדם. ובאמת, יש כלל גדול. זה כתוב בכמה ספרים, הנקודה הזאת. אבל נראה את זה בסיפור הראשון שרבנו מספר. רבנו מתחיל את הסיפור מעשה מעבירת בת מלך, אז הוא אומר, מעשה במלך אחד, שהיה לו שישה בנים ובת, והייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה משעשע, היה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. לאחר מכן, רבנו אומר, ופעם אחת התוועד איתה באיזה יום ונשא ברוגז עליה, ונזרק מפי בדיבור שלא טוב ייקח אותך. למעשה, שלא טוב ייקח אותך, זה, מתי זה היה? הפעם אחת, באיזה יום שהתוועדו, מתי זה היה? בבריאת העולם. זה כל סדר בריאת העולם. זה מתחיל משבירת הכלים, גילוי הקלי והרע בעולם. לאחר מכן, זה בבריאת עץ הדעת. למה בראת עץ הדעת טוב ורע? מפה מתחיל להיזרק הדיבור שלא טוב ייקח אותך. החטא זה כבר גזירת הגירוש, שאדם הראשון חטא. זה למעשה פעם אחת התוועד איתה באיזה יום. פה יש שאלה גדולה, אם נשאל לפי מהלך הסיפור של רבנו. הרי רבנו אומר, הוא מתחיל את הסיפור, הוא מעשה במלך אחד. שהיה לו שישה בנים ובת, והייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה משעשע עמה מאוד, והיה מחבבה ביותר. ולאחר מכן קרה ההתוועדות, והלא טוב ייקח אותך. נכון? זה לא היה כל כך חטא. אבא אמר לאדם שהם צריכים להוריד לעולמות התחתונות ולהפוך אותם. הם קמו, זה היה גן עדן, הכל היה מסודר, לא היה עולם. מחילה, אתה צודק. אחרי שאכלו, אז הלכו לעולמות תחתון ולתקן אותם. כן, נכון. תראה, נכון, אבל אנחנו מדברים עכשיו על היבט אחר, אתה צודק, מה שאתה אומר. זה נכון. אבל עכשיו עוד שואל, איזה היבט אחר, רגע, שלא לא, זה. לא, לא זה. מה? לכאורה, לפי הסיפור פה, מה? הרב מהר בשבילי. הרב מהר בשבילי. אז לפי הסיפור, אם פעם אחת התוועד איתה, זה בריאת העולם, זה שבירת הכלים, זה החטא, זה עץ הדעת טוב ורע. נשים לב, לפי המהלך של הסיפור, מתי היה מתוועד איתה, מתי היה משתעשע מאוד והיה מחבבה ביותר, מתי זה היה? לפי המהלך של הסיפור, לפני. כרבנו אומר, היה מחבבה ביותר, היה משעשע עמה מאוד, ולאחר מכן התוועד איתה. זאת אומרת שרבנו פה רומז דבר מאוד מאוד עמוק. יש משהו שקודם לבריאת העולם, לשבירת הכלים, לכל. פעם אחת שהיה משעשע עמה מאוד ומתוועד איתה, מחבבה ביותר. סליחה? נכון, נכון, אתה צודק. אבל מה הלכה למעשה, מה הכוונה? מה זה אומר המשמעות ההלכה למעשה של הדבר? נקודה מאוד עמוקה. כל נשמות ישראל היו בסוד השעשועים העליונים לפני מציאות העולם הזה, לפני מציאות הגן עדן, לפני מציאות הבריאה, כל נשמות ישראל כבר היו בסוד השעשועים העליונים, האהבה שבדעת. העניין הזה זה לא רק וורד באלמה, זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. זה קיים בתוכנו. זה בעצם, השעשועים העליונים הם קיימים בתוכנו. רק בשבירת הכלים, בחטא, בירידה של הנשמה לעולם הזה, האדם שוכח מזה. לכן, ברגע שאנחנו נזכרים בזה, האדם מקבל כוח עצום ונורא מאוד ללחם את כל המלחמות של העולם הזה. להיזכר בזה, זה בעצם אחד, זה היסוד הכי גדול של תיקון העולם, להיזכר בזה.
כי יהודי יכול להילחם, אבל מתי בן אדם נחלש? שהוא לא רואה, שהוא לא מאמין, הוא איבד את התקווה. או שהוא לא איבד את התקווה, היא נחשכה בתוכו. התקווה והאמונה שבאמת יש קץ שם לחושר ובאמת הכל לטובה. שמאירים לאדם ניצוץ מהמקום הזה, מיד האדם יכול לקבל כוח לשנים. לשנים של מלחמה רק מהמקום הזה. דווקא שהוא מרגיש את החושר? מה? דווקא שהבן אדם נסגר? כן, כי באמת, אני אגיד לך, באמת שאדם לומד תורה ויש לו גדלות של מוחין, מה זה הגדלות של המוחין? זה הרשש כותב, זה בעצם נמשך לו אור מהמקום הזה, מהאהבה, מהשעשועים שלפני בריאת העולם. זה האהבה שבדעת שרבנו כותב בתורה למד ג'. התורה ממשיכה לו אור משם. לכן אנחנו רואים אדם בזמנים, בימים, שאדם לומד תורה, אדם מתפלל, אדם מתבודד, והכל נפתח לו, היצר לא יכול להתקרב לאדם באיזה. במחשבות, דקות של גאווה כן, אבל אנחנו רואים, האדם נמלח עכשיו. רק כשנחשך האור הזה, אז האדם נופל לתוך כל הקשיים וההתמודדויות של העולם הזה. לכן יש בחינה, שמירה עלינו, וזה נקרא סוד, החסדים שבאים מאימה, וזה סוד הסוכה, שהם לא באים בסדר הרגיל של הבריאה, הם לא באים דרך התפארת, אלא הם באים ישירות אל הלב שלנו. ופה אנחנו מקבלים משם את הכוח לא להחזיק מעמד בכל מה שעובר עלינו. אז המצווה של סוכה בעצם נותנת לנו, ממשיכה את זה לכל השנה. אסור לצאת עכשיו עד סוף אחרי כולם. מה אתה לא רואה? שהזוהר ורבנו ארי גילו לנו שזה ירת הבינה אילה. ודאי שרק מזה אנחנו יודעים. מאיפה אנחנו יכולים לדעת את זה? גילו לנו את זה. זה עד גילוי. אז זה העניין של ה... זה העניין של הכוח, של השמירה, שמקבלים מסוכה. אה? אז עכשיו, אבל, מכיוון שאחרי הכל, העבודה והתכלית שלנו זה על ידי התורה. על ידי התורה, על ידי המצוות. אז אנחנו פותחים, סוללים דרך, בארבעת המינים אנחנו סוללים דרך להמשיך את החסדים שבדעת, דרך התפארת, שזה נקרא, הכוונה דרך התורה, דרך העבודה של התורה. שזה לימוד התורה והמצוות. והעצות שאנחנו מקיימים אותם. לכן, הסוכה זה חסדים דימה, וזה חסדים דזאו, חסדים דתיפרת, שזה סדר העבודה שלנו. כי העיקר זה בעצם להמשיך את זה על ידי העבודה. אז אני שואל, מה אנחנו עושים בארבעת המינים? בארבעת המינים אנחנו עולים לאהבה שבדעת. בלשון רבנו ארי זה נקרא חסדים שבדעת. אבל רבנו אומר, בתורה למד ג', רבנו אומר את כל התורה של אהבה שבדעת, ובסוף הוא אומר, וזה כוונות הלולב, ורבי נתן מקשר את החסדים שבדעת של רבנו ארי עם אהבה שבדעת של רבנו. שם הוא קשר את זה. ואז זה לפתוח לנו דרך לכל השנה שהתגלה לנו בתורה, במצוות, בעבודה שלנו התגלה לנו כל השנה אהבה שבדעת, החסדים שבדעת. זה העבודה שלנו. שואל רבנו חיים ויטל, המערכו שואל שאלה, אז אנחנו עולים לאהבה שבדעת, נכון? בארבעת המינים. ואז אנחנו משפיעים, אנחנו פותחים למעשה את הפתח בשביל כל השנה. שואל המערכו שם, השאלה מאוד יפה, הוא אומר, אהבה שבדעת, באיפה זה נמצא? תיאור מקום, בכדור הארץ, איפה זה נמצא? אתה רוצה אולי במערכת השמש, אולי בגלקסיות? מה? הרי זה ברור שזה לא במקום הגשמי. נכון? זה ודאי שזה לא במקום גשמי, ודאי שזה מקום רוחני. שואל המערכו, אז בשביל אנחנו צריכים, זה ככה, היסוד הוא שאנחנו מעלים את הלולב, אנחנו מעלים אותו עד לאהבה שבדעת, עד לחסדים שבדעת. ואנחנו מורידים את זה לאן? ללב. כי העיקר זה להרגיש את החסדים ואת האהבה בלב. נכון? זה העיקר. וזה הפעולה של הלולב. אז לכאורה יש פה שאלה. בשביל אנחנו צריכים להסתובב לדרום, לצפון, למזרח, למערב, למעלה, למטה, כל השש כיוונים. למה? אנחנו עולים לאיזה, אנחנו הולכים לאיזה מקום גשמי באהבה שבדעת, זה מקום רוחני. מקום רוחני, מה זה משנה? לאן אני עומד, לאן אני פונה,
ולאיזה כיוון אני נוטל את הלולב. זה הכל פעולה רוחנית. זה שאלה של המערכו. המערכו שואל את זה. עומד, אה? איפה שלא תפנה? בואי נשמע, תראה את התירוץ שלו, זה תירוץ נפלא מאוד, גם יסודי ועמוק מאוד התירוץ שלו. אומר המערכו, המקור של ארבע רוחות השמיים ומעלה ומטה זה ספר היצירה. פרק א' בספר היצירה, שם אומר, ספר היצירה אומר שבשש שמות קדושים, שזה, השש שמות קדושים זה הצירופים של י' כ' ו', יש שש צירופים ל-י' כ' ו', ו' ה' י', ה' י' ו', וכן הלאה, יש שישה צירופים, והם כנגד ארבע רוחות השמיים. ובהם ברא, בשמות האלה, ברא הקדוש ברוך הוא את הבריאה, בארבע רוחות השמיים. המושג הזה, שהמערכו אומר שהמקור של כל התנועה הזאת זה ספר היצירה, בעצם מסתתר פה דבר מאוד עמוק. בכלל להבין את ארבע רוחות השמיים. כל המושג הזה, תשימו לב שאנחנו רואים הרבה פעמים, נתקלים הרבה פעמים בתורה כבר, בעניין הזה של ארבע רוחות השמיים. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שא עיניך צפונה ונגבה, ימה וקדמה, רואה בעיניך, כי כל הארץ אשר אתה רואה אתן לך. זה לאברהם אבינו. אצל יעקב אבינו, מה אומר לו? איך הלשון? פרצת. מה? פרצת. הוא פרצת, ימה וקדמה, צפונה ותימנה, נכון. פרצת, ארבע רוחות השמיים. אתה רואה את זה אצל משה רבנו. עלה להר העברים, שא עיניך וראה. איך אצל משה רבנו זה הולך? ימה ומזרחה, צפונה ותימנה. עכשיו תשימו לב כמה דברים. קודם כל שהמושגים משתנים. לפעמים המזרח נקרא מזרח, לפעמים נקרא קדמה. לפעמים המערב נקרא מערב, לפעמים נקרא ימה. וכן הלאה. יש פה שינויים שונים. תשימו לב שגם אצל אברהם יעקב ואצל משה זה כיוונים שונים. זה ארבע כיוונים האלה, אבל זה לא באותו סדר. לא באותו סדר. אנחנו רואים את הארבע כיוונים בארבע הדגלים. רואים את זה גם בזריקת הדם על גבי המזבח. הקפדה, חוץ מהבחור ומהסר ומהפסח, אנחנו רואים בכל הקורבנות הקפדה שזה יהיה על כל הצדדי המזבח. או שארבע מתנות, או שתי מתנות שהן ארבע. גם כן, קרן דרומית מזרחית, מזרחית צפונית. יש פה יסוד עמוק שהוא קשור לארבע רוחות השמיים. וזה קשור בעצם לספר היצירה, שארבע רוחות השמיים זה בעצם כל הבריאה היא בארבע רוחות השמיים ומעלה ומטה. הכוונה היא בעצם מה ששייך לנו, כי יש בזה דברים עמוקים, אבל מה ששייך לנו בנקודה הזאת, שזה שישה מצבים רוחניים נפשיים כוללים שתמיד אנחנו עוברים אותם. מזרחה, מה זה מזרחה? השמש זורחת, זה זריחת החמה בלב האדם, זה הזמנים של הגדלות המוחין. אנחנו במזרח עכשיו, ואחר כך, אבל השמש נעה את התנועה שלה, המוחין ממשיכים את התנועה שלה, לאן? לשקוע, לשקיעה, ורבנו אומר בתורה סמך זין, ראשי תיבות של מערב, רחל מבכה על בניה, זה הבכי שלנו בזמן השקיעה, הסתלקות המוחין. הצפון זה העניין של הגשמיות, למאיפה אנחנו לומדים את זה? הרוצה להצפין, הרוצה להשאיר, יצפין, זה העניין של הגשמיות של העולם הזה, זה הגבורות, העבודה הגשמית של העולם. הרוצה להחכים ידרים, זה הרוחניות של העולם הזה. מה לבא מטה, זה תכלית הירידה ותכלית העלייה. כשאנחנו עולים, יש לנו מצבים רוחניים יותר עליונים, תחתונים. ארבע רוחות השמיים, ומעלה ומטה, הם מקיפים למעשה את כל המציאות שלנו. את כל המעברים שאנחנו עוברים. לכן, אומר ספר היצירה, תדע לך, כל המצבים האלה, מבריאת העולם זה שמות קדושים. גם המערב זה שם קדוש, גם הצפון זה שם קדוש. זה אין מקום שזה בעצם לא אור השם ומציאות השם שצריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולתקן את המציאות הזאת. אין בשום מציאות. מכיוון שזה כולל את כל המציאויות שאנחנו עוברים, אומר רבנו חיים ויטל דבר נפלא. אומר, אנחנו צריכים ליטול את הלולב, וזה הכוונה האמיתית, זה לא וורט, זה הכוונה האמיתית. שלכל הכיוונים האלה אנחנו ממשיכים חסדים את האהבה שבדעת. כי יכול להיות, יש לפעמים, אדם הוא במזרח, עכשיו יש לו ימים של זריחת החמה, גדלות המוחין. הוא יכול דווקא שם לשכוח את האהבה שבדעת, את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליו. למה? קצת גאווה, שכחת הכל. אז כשאנחנו נוטלים את זה לכיוון המזרח, זה להזכיר לנו
לזכור את האהבה שהכל זה רק חסדים של הקדוש ברוך הוא. אתה קיבלת מתנת חינם, אל תשכח את זה. המערב זה הכי חשוב, זה לזכור את המערב, זה שהקדוש ברוך הוא, זה גם השקיעת החמה שלנו, גם הקטנות, זה גם שם קדוש. זה לא יצא, זה לא, כל הבריאה זה תחת שם קדוש. אין אפשרות לצאת משם קדוש. וזה הכוונה בעצם של הלולב. לכן יש סידורים שרואים את הצירופים. מכירים את הסידור של עבודת הקודש, אז כתוב, על כל כיוון איזה צירוף של י' כיוון לכוון. זה שמישהו שאל אותי, זה מותר, זה לא כלול במה שרבן אמר לו לכוון. לראות שמות קדושים של הזה. זה רק לראות את האותיות בדבר הזה. ואז אנחנו ממשיכים את האהבה שבדף. את החסדים, לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא, ולזכור שהכל לטובה בכל המצבים האפשריים. לכן זה ארבע רוחות השמיים. זה, ואת הכל, והעיקר זה, לא לזכור את זה בשכל, אלא לדעת את זה בלב. לכן אנחנו מביאים את הלולב ללב. זה פירוש אחד. שמה של הצדיק מקיפה את הכל, לא? מה? שמה של קו ירוק. שמה של הצדיק. צדיק זה הלולב, לא? לא, זה, בוודאי שכן, בוודאי שהצדיק זה הלולב, אבל זה נכון גם שהצדיק זה גם עולם הבינה. מה זה אומר בעצם? הנשמה של הצדיק פועלת לנו את כל הפעולות האלה. אנחנו צריכים לעשות את שלנו כמובן, כן? אבל בוודאי זה הכל... אין הכי נמי. אין הכי נמי. כל עבודת החיים זה כנגד הלב, כאילו? מה? כל עבודת החיים זה כנגד הלב. הכל עבודה... מי מוצ... מה? מראש השנה עד סוף ספטרה, הכל זה הלב. הכל זה הלב. זה רבנו ארי כותב את זה בכמה מקומות, שהעבודה מכניסת ראש השנה עד שמיני עצרת, כולל, זה הכל תפילה אחת. הכוונה זה סדר אחד. זה לא עבודות שונות. זה בניין אחד שנבנה בכמה שלבים. עכשיו, תכף נראה את הנקודה הזאת. הפירוש נוסף לארבע רוחות השמיים זה... הרי יש את הממרה הידועה, הדברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. עכשיו, מכיוון שירנו ללב שלנו, אנחנו צריך לכוון על כל נשמות ישראל. אלה שנסעו למזרח, להודו, אלה שנסעו לאמריקה, אירופה, זה מערב, צפון, לכל מקום, איפה שיש יהודי, לכוון להעיר לו את החסדים שבדעת. זה גם כוונה אמיתית, הדבר הזה. למה? כי ברגע שיש לנו את זה בלב, אנחנו מראים את זה גם ללב של השני. בדרך אגב, במאמר מוסגר, יש שאלה, אישה צריכה ליטול לולב או לא צריכה ליטול לולב? בסדר, מצוות עשה שהזמן גרמה, על פי הלכה אנחנו יודעים. יכולה ליטול את הלולב. מה? מקבלת שכר, כן, מקבלת שכר כלא מצווה, כמו שזה מובה. אבל כתוב, הבן איש חי ועוד כמה מפרשים קודמים, אבל שלא תעשה את כל הסיבובים האלה. רוצה ליטול שתיטול, אבל לא תעשה את כל הסיבובים האלה. זה לא שייך אליה. רגע, עכשיו לכאורה, למה זה לא שייך אליה? הרי מה, היא לא צריכה לזכור שהחסדים שבדעת, לא עובר עליה כל זה? יש כאלה מחמירות לנשוך את הפיתם, לא? אה? יש כאלה מחמירות לנשוך את הפיתם. משהו אחר. לא, זה משהו, זה עניין אחר. אבל באמת למה, לכאורה, לא מובן, למה אישה... לא צריכה לעשות את כל הסיבובים האלה. וכתוב במפורש שלא תעשה את זה. הכל בניכוח הבא, לא? אז זה דבר נפלא. אומר רבן נוערי, אתה ממשיך את זה ללב שלך? אתה יודע איפה היא נמצאת? באותו רגע? מול הלב. לא, בסוכות היא נמצאת מול הלב שלך. זה בסוד הייחודים, למעלה היא פנים בפנים, היא נמצאת עכשיו מול הלב שלך. אז כמו שלמעלה הנוק עומדת מול הזה פנים בפנים, גם אשתך עומדת עכשיו פנים בפנים. אז לכוון להעיר לה, מהלב שלך לכוון להעיר לה. זה עוד כוונה למה אנחנו צריכים להמשיך את זה ללב, את הנקודה הזאת. הוא ממש ככה לשון, ובוקע האור מן הלב אליה. כמו התפילין, לא? מה? כמו התפילין, לא? שמה? גם צריך, נראה לי שראיתי את זה חושב. גם התפילין צריך לכוון להעיר, שהוא מהיר לה. לא. בסדר, נשאיר את זה, נשאיר את הנקודה. יש כזה דבר, כמו שאתה אומר, אבל לא תמיד היא עומדת עמנו פנים בפנים, לפעמים היא הולכת. ואז קשה להעיר לה. סוכות זה זמן שלמעלה השכינה עומדת מול התפארת פנים בפנים, אז יש מציאות שיכולים להעיר את זה גם למטה.
זה אחד מהכוונות של לולב, להיולה. זה כתוב שאר הכוונות. זה בחג הזה שאתה הזאתי. מה? כל חג הוא... לא, בכל חג יש לו את המהלך ואת הבחינות המיוחדות שלו. חלק מהמקרים, הבעל יוצא מהבית. צריך משהו שיחפה על זה. כן. וגם הבחינה הזאת היא גם להעיר לכל נשמות, כל נשמות ישראל. קודם שאלתם משהו זה... כנגד הלב, שכל עבודת זה... כן, כל עבודת, כן, כנגד הלב. עכשיו, זה מאוד מעניין שרבנו ארי אומר שכל ההמשכה שדיברנו עכשיו על הסוכות זה הכנה לשמיני עצרת. אבל באמת, העיקר זה שמיני עצרת. רק אי אפשר להגיע ישירות לשמיני עצרת. לכן אנחנו צריכים את כל העבודה וכל המצוות של הסוכה, הכל זה לאיחוד של שמיני עצרת. שמיני עצרת אומר הרבה הרבה יותר גדול בהמשכות החסדים מסוכות. אז הלכה למעשה, מה ההבדל בהלכה למעשה? מה ההבדל בין סוכות לשמיני עצרת? אז כשאנחנו ממשיכים את החסדים, אמרנו קודם, מזכירים לנו, לעצמנו, את האהבה שבדעת, את האהבה הנצחית בנשמות ישראל לקדוש ברוך הוא, הכל מתעורר, אבל אנחנו יודעים שברגע שמגיע יום חול, הכל עובר. פתאום אדם חוזר לכל הקטנות, לכל הצמצום. השמיני עצרת זה נקרא הייחוד והזיווג של כל השלושה שבועות מראש השנה, שזה גם, זה ייחוד וזיווג של כללות השנה גם, נקרא. העבודה זה לקבוע את כל זה בלב שלא ימוש מליבנו. לפי הייחוד של שמיני עצרת, הדברים לא יעזבו אותנו. לכן אנחנו עוצרים את כל האורות, את כל ההשפעות אנחנו עוצרים ו... יוצרים בעצם את הרשימו בלב שזה לא יעזוב אותנו לעולם, הבחינה הזאת. עכשיו, נגיד רק לסיום, עכשיו היום זה היה היועצת של רבנו, והעניין של, כל העניין של הרב, אז רבנו ארי כותב דבר נפלא. הוא אומר, ואין אף אחד ושום בחינה שיכולה לעלות לעולם העליון ולהמשיך שפע, אלא בחינת היסוד. לכן, בזה גם מסבירים שבאמת למה אנחנו מברכים על נטילת לולב? מה, למה יגרע חלקנו? אומרים ההדסים, הערבות, האתרוג. למה אנחנו לא מזכירים בברכה את שאר המינים? ואדרבה, זו שאלה שרבנו ארי שואל את זה. הרי אנחנו יודעים שארבעת המינים, ארבעת המינים, שזה סך הכל שבע פרטים ביחד, זה כנגד שבע הספירות, זה נקרא אור החסדים, זה אור החיות הפנימי של הספירות של האצילות. עכשיו, ההדסים כנגד חסד גבורה תפארת, הערבות כנגד נצח ועוד, הלולב כנגד היסוד, והאתרוג כנגד המלכות. אז לכאורה, מי יותר גבוה? ההדסים או הלולב? חסד גבורה. החסד גבורה והתפארת יותר גבוה מהיסוד. זו שאלה שרבנו ארי שואל את השאלה הזאת. למה אתה מגביע איזה טפח? למה? הרי לפי ההלכה, ההקפדה היא שהלולב יהיה יותר גבוה מההדסים והערבות, לפחות טפח. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, זה שאלה ששואלים את השאלה. למה אנחנו מברכים על הנטילת לולב? באמת ההדסים יותר גבוהים מהלולב. זה אומר רבנו ארי, זה בעצם, זה, רק נדייק בדברים, זה נאמר בשם רבנו ארי. ידוע, הוא לא אמר. בדרך כלל, את זה לא אמר, זה לא אמר חו. זה דרוש לא מהמערכו. למה הדסים יותר גבוהים? זה הספירות כאילו? מה? זה יסוד וזה תפארת? כן, הם יותר גבוהים. אוקיי. כן. יש שם, בעלולב, יש דרוש לא מהמערכו. זה אחד המקומות הנדירים. תלמיד של זה, תלמיד, קראו לו רבי יוסף המערבי, או רבי יוסף אבוטבול. הוא היה, זה מאוד מעניין, הוא בא ממרוקו לצפת ללמוד קבלה אצל הזה. לכן קראו לו המוגרבי. מוגרבי זה מג'רב. זה מערב, זה ממרוקו, שהוא הגיע ל... הוא היה מהקבוצה הקרובה. זה אחד המקומות היחידים שיש דרוש שסמכו עליו לגמרי שהוא לא מהמערכו. הרשש, את כל ענייני החג הוא קבע על פי הדרוש הזה. אז הוא שואל את השאלות האלה בשם רבנו ארי, את כל השאלות האלה. והוא אומר שם החידוש ש...
שמעתי זה מתלמידי חכמים, אני לא יודע להגיד את זה, אבל שמעתי מתלמידי חכמים, שלא כתוב בשום מקום, החידוש הזה. הוא אומר, קודם כל הוא אומר את התירוץ על פי ההבנה הפשוטה. למה מברכים על הלולב, ולמה הלולב הכי גבוה? כי שום אור לא יכול לעלות למעלה, אלא אור היסוד. האור היחידי שיכול לעלות למעלה, זה האור של היסוד, וכשהוא עולה, הוא יכול לעלות גם את שאר הבחינות, אבל הם לא יכולים לעלות בלעדיו. לכן צריך לקשור את המינים אל הלולב, כדי שיעלה אותם. הקשירה היא לא באיזה, יש לה כוונה מאוד עמוקה. אנחנו מחברים את כל הבחינות, את כל הנשמות, את כל הספירות, הכל אנחנו מחברים עם היסוד, כי רק הוא יכול לעלות. כשהוא עולה, הוא מעלה גם אותם, אבל הם לא יכולים לעלות לבד. אומר הרבי יוסף המערבי, אומר שם החידוש נורא מאוד, והוא שואל את השאלה, למה רק אור היסוד יכול לעלות? תראה, מי יותר גבוה? אור החסד והגבורה או אור היסוד? מי יותר גבוה? החסד והגבורה, הוא יודע, ההדסים יותר גבוהים. זה ודאי שהם יותר גבוהים. למה הוא יכול לעלות והם לא יכולים לעלות? הוא אומר, פירוש נורא מאוד. הוא אומר, מכיוון, אפשר לראות את זה, ככה הוא אומר, מגוף האדם, האורות של החסד וגבורה זה כנגד הזרועות, החזה, החגת, וכן הלאה. האיברים האלה, אנחנו כל הזמן משתמשים בהם. ויש אנחנו כל הזמן משתמשים בהם, האורות, החיות הפנימית, הנשמה הפנימית שלהם, קשורה עם האיברים האלה, היא קשורה עם האיברים האלה, היא קיבלה, בגלל רוב השימוש בהם, ככה אומר, היא קיבלה מעט גשמיות שהאורות הפנימיים כבר לא יכולים לעלות. אומר, אור היסוד אין לו שום עניין בעולם הזה, רק ברגע המצווה ותו לא. ושלא להשתמש בו בכלל. בגלל זה הוא לא נפגע מגשמיות העולם הזה, והוא יכול לעלות את כל המדרגות, ולעלות את כל הנשמה של האדם עד האין סוף. כך הוא כותב, עד האין סוף יכול לעלות אותה. למה? כי הוא רוחני והוא לא נתפס בשום דבר גשמי. אומר הרבי יוסף המערבי, לכן חזל קראו לזה איבר מת. כי הוא מת, אין לו שום שימוש, אז הוא לא תופס את זה. מכאן אנחנו רואים דבר נורא מאוד, מה זה פגם הברית. פגם הברית, כל העלייה, כל תיקון הנשמה של האדם לא יכולה להיות בגלל התאווה. כי זה תופס את האור הזה, הוא האור היחידי שיכול לעלות. זה נפקא מינה לצעקה, ראינו את זה, אמרנו, זה נפקא מינה לצעקת הלב, לדעת עד איכן הדברים מגיעים. שם הוא אומר, לכן אתה רואה צדיקים שיש להם תיקון מאוד גדול בדבר הזה, אתה רואה הם כל הזמן עולים, כל הזמן בחיות, ממשיכים אורחים חדשים, בלי הפסק, ואתה תמה. איך זה יכול להיות כזה מציאות? מה, אתם לא מתעייפים? אתם לא יודעים איזה... זה, לא, אתה רואה. ראינו בעינינו את הדבר הזה. כי ברגע שאור היסוד, יש תיקון היסוד, אז האור הפנימי של היסוד כל הזמן עולה. לכן, זה עולה, עד איכן זה עולה, וזה מאוד מעניין, זה כתוב אצל רבי יוסף המערבי. הוא אומר, זה עולה עד שורש עריך, זה נקרא עולמות השכר, פלוגתא דסערי, זה ככה זה נקרא. ומשם עולה ליסוד דאק, ומשם לחוכמה בינה דאק, משם לאין סוף, וכל עלייה, והיסוד הוא מעלה את כל הבחינות האלה. זה הסוד למה צדיקים, עשינו מתקה ככה, אם היה... כן, כן, כן. מה? כן, כן, כן. נכון, נכון. זה, הדבר הנפלא הוא, רק אם זוכים, אני אומר את זה, כולנו יודעים שהמלחמה היא נוראית. זה ברור שהמלחמה היא נוראית. רק הנפקא מינה לדעת עד איכן הדברים מגיעים, מה אדם שזוכה קצת לצאת מתאוות העולם הזה, האור של היסוד הוא מעלה, הוא ממנו כל הזמן עולה. לכן אנחנו רואים אצל צדיקים קדושים וטהורים, הם כל הזמן בגדלות המוחין. אז זה העניין של הלולב. בזה הוא מתרץ את כל הקושיות, למה היסוד יותר גבוה, למה היסוד עולה, וזה, לכן אנחנו גם מברכים רק על הלולב. אבל מה? קושרים את הכל אליו. קושרים את כל הבחינות אליו. קושרים אליו, שזה ממש... ראש הגביע. מה? ראש הגביע. סתם קראו לו ראש הגביע. זה כמו שיש בנפש האדם את כל הבחינות האלה, גם בכללות עם ישראל יש את כל זה. זה הכוונה כפשוטו, הרי אני מקשר את עצמי,
שאנחנו צריכים לקשור את עצמנו לצדיק שיש לו את העליות האלה, אז הוא כל מיני יעלה אותנו. ומכוחו אנחנו יכולים לעלות. מה? כן, למה? כמו שהוא אמר שאורות, החגת והנה, ההדסים והערבות, הם קשורים במקומם. אנחנו קשורים במקומנו. אנחנו ממש נקשרנו לגשמיות של העולם הזה. כי ברגע שיש לאדם איזה אהבה של העולם הזה, היא מונעת ממנו לעלות. הנשמה לא יכולה לעלות. זה כמו כבלים, הבחינה הזאת. הרב, זה נכון שלמדתי פעם שלוקחים פרי, פרי העץ, ומברכים על זה. הנשמה, הניצוץ שם, זה של יהודי, וזה היה הגלגול האחרון שלו, חיכה ליהודי שיגיד את הברכה לו, והנשמה עולה לשמיים. כן, אז יש אפשרות שזה יהיה ככה, לא בהכרח כל פרי זה כך, אבל יש אפשרות שזה יהיה ככה. זאת אומרת, לא בהכרח כל פרי יש בו את הניצוץ הזה ומעלים אותו. אבל על כל פנים אנחנו צריכים לברך בכוונה, כי אולי יש בזה ניצוץ שאפשר לתקן אותו. ולפי הכוונה הוא עולה. רבי יהודה פתאיה כותב, יודעים שהיה עושה קצת בתיקון נשמות ורוחות, אז הוא סיפר שבא אליו רוח אחד וביקשה ממנו איזה תיקון, ואז הוא שאל אותו מה עברת, אז הוא אמר לו, הייתי בתמר, ואישה זקנה ברכה על התמר. מה? והיא ברכה בטעות בורא פרי האדמה. אז היא תקנה אותי עד מקום מסוים, הוא ביקש מרבי יהודה פתאיה, תמשיך את התיקון. הוא אמר, אם אתה מברך את בורא פרי העץ, הוא כבר היה מתוקן לגמרי. אישה זקנה, ברכה פשוטה. כן. מה? לפי המהלך הזה הוא שענה רבות. לפי שיחת תורה וישיבת ימים. הערבות אין להם טעם אלה רק. זה אפשרתם שוב? אני חושב שכן, לא. לא, לא פה, לא יודע בדיוק איפה. מה? מה? שנה רבה. תראה, בשביל החבטה של הערבות. הכפות, הכל. נגיד לך, בדרך של וורט. לא שזה לא נכון, אבל... מי זה הערבה? אין לה ריח ואין לה טעם. כל הנשמות האלה. זה אנחנו. הסבורים. לא? מה? הסבורים. ועוד אומרים חבית חבית ולא בריא. תופסים אותנו. תופסים אותנו. תופסים אותנו. חובטים אותנו באדמה. ובכל כוחות הדמיונות של העולם הזה חובטים אותנו. מה? אי אפשר לברך. זה בדמיונות העולם הזה. למה אומרים את זה? מה? חמישה כאלה דווקא. כן, זה החמש גבורות. זה כנגד החמש גבורות, המנצפר. זה כל הגבורות שיורדים לאדמה. וזה שאנחנו לא מתאבדים, אז ממתיקים את כל הגבורות של כל השנה. הרב אמר שעיקר התיקון של הדור הזה זה רק לא להתאבד, זהו. כן. זה מה שנשאר לנו. כן. שאלתי זה כמה פעמים. בשם של הרב. זה משנה באיזה זה יכול להתאבד? מה? זה גורר פלפול. עכשיו, באמת העניין של הערבות, מכיוון שלפני, כל פעם שנמשכים חסדים, חייבים לעשות עבודה של המתקת הגבורות. זה חייב להיות. זה כלול במה שרבנו אמר, תכלית הירידה זה עלייה. זאת אומרת, אנחנו חייבים לרדת לבירור הגבורות לפני שעולים לחסדים. מכיוון ששמיני עצרת זה מקום חדש לגמרי ביחס לסוכות. זה ממש הלשון שם, אור חדש שבא מהאינסוף, זיבוגים חדשים, הרבה יותר גבוהים מסוכות. לכן, ההושענא רבה, תשימו לב שהושענא רבה זה מעין חזרה ליום כיפורים. ההושענות צריך לעשות עבודה של תשובה. לא, עכשיו אנחנו במקום אחר, לכן זה לא כמו יום הכיפורים, אבל יש פה את החותם החיצון. אנחנו חוזרים למעשה, חוזרים, מה? זה החותם האחרון. זה החותם האחרון, כן. כן. יש, זהו, יש. למה דווקא יום כיפור לא עושה שנה? מה? למה דווקא יום כיפור לא עושה שנה?
לא, כן, האמת, כן. העבודה של יום כיפור זה לסיים את עשרת ימי תשובה בעבודה שנקראת עבודת הגבורות, ולכן אנחנו חוזרים בתשובה בעשרת ימי תשובה, כדי, על ידי התשובה, שזה נקרא עבודת הגבורות והיראה, אנחנו מכינים את עצמנו לקבל את החסדים שמתחילים ממוצאי יום כיפור, הלשון, שזה הסוכה וארבעת המינים, עד הושענא רבה. מכיוון שבשמחת תורה מתגלים חסדים חדשים לגמרי, הרבה יותר גבוהים, אנחנו חייבים לעשות עוד הכנה, שזה העניין של החביתת הערבה והשנה הרבה, בשביל לקבל את כל הגילוי של שמיני עצרת. אז זה העבודה למעשה בכללות של השנה הרבה. אולי גם הפסקה של הגבורות, תנוח קצת מגבורה לגבורה, של הכוח. נעשה זה בהמשכיות אחת, לא יודעים בזה. אין הכי נמי, נכון. זה עוד סיבה, זה נכון. אתה צודק. למשל נקבע סדר, זה נקרא נסירה, מיתוק הגבורות, כדי לבוא פנים בפנים, כדי לגלות בחינה חדשה לגמרי. שזה בשמחת תורה. כן, הבחינה החדשה זה בשמחת תורה. זה למעשה נעשה הייחוד של כל השנה בשמחת תורה. מכירים את הסיפור של הצדיקים, השלושה צדיקים שרצו להביא את הגאולה. החוזר מלובלין. לא, לא, לא. שרבנו שלח אליהם שליח שלא יעשו את זה. כן, את החוזה מלובלין, כן, את החוזה מלובלין. המאגיד מקוזניץ, חוזה מלובלין, מי זה זוכר מי היה השלישי? רמינוב. מה? רמינוב. רמינוב? כן. אז הם התכוונו לעשות את כל הפעולה הזאת באיחוד של שמחת תורה. להביא את הגאולה. כן. גם הרשש עשה את זה. מה? כי רבנו ראה שלא הגיע הזמן, כמו שאנחנו רואים שבאמת לא הגיע הזמן. מה איתנו? כן, נכון. היינו צריכים לבוא לעולם, לא? מה? תראה, לא, אתה רואה, בדברים האלה, לכל אורך ההיסטוריה אנחנו רואים נורא עלילה על בני אדם. בסופו של דבר, היו צדיקים, היו זמנים, היו מצבים שכבר הגאולה הייתה יכולה להיות ולקרות. מה? בדין. לא, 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 שאלה, לא, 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 לא דווקא בדין. אנחנו רואים שהייתה, היו מצבים, זה כתוב מפורש, שהייתה יכולה להיות גאולה. משה רבנו היה מדבר עם הסלע, הייתה גאולה. שלמה המלך היה קצת מתקן משהו קטן בעניין של נישואי בת פרעה, זה היה שעת הגאולה. בעניין בית המקדש הראשון זה היה שעת הגאולה. והיו עוד זמנים, ואתה רואה, מי מונע מזה? נורא עלילה על בני אדם. אתה רואה שכל פעם הקדוש ברוך הוא עושה, וכביכול, יש פה חומש דברים, באיזה, זה בחינת נורא עלילה על בני אדם, והקדוש ברוך הוא בא ואומר, למה עשית את הטעות הזאת? אין לנו מה לעשות, רק לשתוק. בזאת הברכה, ללוי אמר, מה? וללוי אמר, וללוי אמר איזה... אבא ברכון היה צריך בתחת הנדר. מה? תראה, וללוי אמר, תומך עבורך לאיש חסידיך אשר ניסיתו במסע, תריבו על מי מריבה. אז מה זה הולך על ניסיתו במסע? תריבי עולמי מריבה. תראה מה, הפירוש רש"י, מה שרש"י אומר. תריבי עולמי מריבה, נסתקפת, באת, לא, נסתקפת לו לבוא בעלילה. למי הוא בא בעלילה? משה. משה, עולמי מריבה, על ה... למה הקטע מהסלע? יען לא הקדשתם אותי לעיני כל ישראל, בהקעה בסלע. אומר רש"י, אם משה טעה ואמר שימון האמורים, אהרון ומרים מה עשו? מה זה? עניין כי לא הקדשתם אותי. בגלל שאהרון עמד ליד משה, אז הוא נכלל ב... מה זה היה עונש קבוצתי? רש"י אומר, רש"י בזאת הברכה אומר, באת אליו בעלילה. באמת זה סוד נורא הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא לא רצה שתהיה גאולה. הוא ידע שאם משה ידבר לסלע, אז משה, זה הרבנו ארי כותב, היה עושה ייחוד. שלם של זה עם רחל,
היה כבר תיקון כל העולמות, הקדוש ברוך הוא אמר, לא, אני לא רוצה שיהיה עוד. הוא העמיד למשה בחירה, או לקט רגע למשראל, או למותיק תקטרוג. לקחת על עצמו את הקטרוג בעצם. עכשיו תראה, לפי דברי רשי לא נראה שהוא אפילו אין לו בחירה. להסתכפת לבוא לו בעלילה, הוא עשה לו את זה. לא, יש יותר גדול, כי אם משה היה מדבר, היה מקטרג על עם ישראל. למה? אם אני מדבר לסלע והוא מבין, אתם לא מבינים. טוב, אולי בתור של וורט עם חיוך, אבל רגע, לא, לא. היה... אני יכול להביא את התיקה עם ישראל. לא, לא, לא יודע, אולי יש כזה, אני אומר, בדרך של וורט, אולי יש כזה פירוש, אבל לפי האמת הפנימית, אומר הבן נוערי, הסלע, מה הוא רצה? הוא רצה להמשיך, משה רצה ויכל להמשיך את אור הגאולה, שתהיה עכשיו גאולה. למה? כי באר מרים זה הנהגת הגלות, הבאר זה הבאר של התורה, זה המעיין של התורה. רגע, שנייה, רגע, לא, לא. תקשיב רגע להבדל. עכשיו, מה משה רצה לעשות? אתה יודע מה הוא רצה לעשות? הוא רצה לעשות באר חדשה. איזה באר? באר משה. והוא התחיל לגלות את זה בספר דברים. באר משה את התורה. שם נפתח באר משה. עכשיו, משה ידע שבדיבור לסלע, הוא יכול להמשיך את באר משה. ובאור משה זה הגאולה, זה אור הגאולה. זה לגלות את המשיח. עכשיו, הוא טעה, שימון האמורים, אמרו בשמש אומר, מה זה שימון האמורים? למה אתם מתעקשים איתי על באר מרים? אמורים, זה כתוב שם בלי וב. שימון האמורים, באר מרים אתם רוצים שאני אפשר לכם, אני רוצה להמשיך לכם באר משה, להביא אתכם לגאולה. אז, והקדוש ברוך הוא נתן בליבו לטעות כדי להכות בסלע. למה? כי הוא לא רצה שזה יהיה. אוקיי, מבחינות נורא עלילה על בני אדם. זה מה שרשי אומר. זה הפירוש לפי האמת. כי באמת למה, שואלים באמת למה הוא לא רוצה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה, תשפ"א, אותנו, עם מה שעובר עלינו, והוא לא רצה, הוא לא הסכים לוותר על התענוג שיעלה לו. מה? לא, לא, קץ שם לחושר, לא, לא, קץ שם לחושר, ודאי. לא. אין זמן, תכף אני אביא לך ראייה שאין זמן, אין זמן, זה לא זה. זה השנה. מה? אין זמן שזה השנה או אין... כן, אין זמן, כשזה השנה, כן. אבל אנחנו לא יודעים, אתה יודע, זה שייך להתחלה על ההתחלה, מים עליונים ומים תחתונים. אנחנו לא יודעים איזה תענוג עולה לקדוש ברוך הוא מהצעקות האלה של המים התחתונים. עכשיו הוא אומר, בתשפ"א יהיו כאלה צעקות שאין, לא היה קודם. אני לא מוכן לוותר על זה. משה, מה אתה רוצה? למנוע ממני את התעלוג הזה? נורא עלילה על בני אדם. מסביר מה זה כל הקורונה. לא מפחדים מהקורונה, הקורונה זה רק הישועה בעצם. בוודאי. הרי אצל השם, במתי שהוא ברא את העולם ובראשית, נכון? כן. הוא ברא את העולם, ברגע שהוא אמר את הבראשית, הוא כבר ברא את הגאולה, אז הוא ידע כבר, כי אצל השם אין זמן סוף והתחלה, נכון? אז בעצם השם כבר יודע את הקץ. נכון, אתה צודק, תראה, זה... אז בעצם השם יודע שיש אותנו, וזה... משה לא ידע באותו רגע, אבל... לא, זה נכון. כבר בראשית שהוא ברא השם את הבריאה, אז הוא כבר ראה את הסוף. מה שאתה אומר, אתה אומר דבר נכון, אבל עכשיו זה היבט אחר. זה היבט מפה, מטעויות הצדיקים שמנעו את הגאולה, כביכול. כביכול. זה עניין אחר. אז יש, זה באמת הנהגה מקוראי הדורות מראש, נורא עלילה על בני אדם, שהקדוש ברוך הוא רוצה דווקא את ה... את כל הבחינות האלה. כאילו, בעזרת השם, מה ויגמור את זה? מה? מה ויגמור את זה? זהו, אנחנו מאמינים, רוצים, משתוקקים, וזהו. רוצים ומתפללים על זה. אנחנו מאוד מקווים שהרב כבר יגמור את זה, אנחנו מאוד מקווים. זה כל תשוקתנו, ודאי. מי שאמר לי, נקודה ימד יפה. הרי כתוב, כי אמץ איתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. ומכאן לומדים שהגאולה האחרונה מעין הגאולה הראשונה, נכון? וכתוב, והיו מושב בני ישראל בארץ מצרים 3,400 שנה, ויצאו על צבאותם, נכון? אז כמה, בפסוק כתוב כמה שנים הם היו בגלות? כתוב מפורש, נכון? מה? 430. עכשיו, בפועל כמה הם היו, אנחנו יודעים? 210. זאת אומרת שבין מה שכתוב בפסוק ומה שבפועל כמה חסר, מה ההבדל? 220, שהוא דילג עליהם, נכון? כמה שנים אנחנו ל-6,000 שנה עכשיו? 270 משהו. תעשה חשבון. 220.
5,780, זהו, נגמרו, זהו, אין אפשרות לא להביא את הגאולה עכשיו. אם זה... מה? רם שנים? בתש"ף, זה יחסית לאברהם היה רם שנים, נגיד, 1060. אז זה היה חסר 20 שנה. מקווה שזהו, זה... מקווה שנזכה לראות את זה באמת ברחמים וחסדים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.